נעשה לחיים, בבקשה. על הוואן, קודם כל, אתה יודע מפה. אתה יודע מפה, זה דרור גנות פה. זה הדרור גנות. איפה אנחנו ניתן את הפיץ' פה? איזה דרור זה, תאמיני. חבר'ה, לא להפריז בשתייה, בואו נרגיע. לחיים, נשמות. איזה כיף, אה, שפה שוב, על הקוקפיט. שיושבים פה, זה הצהרות כמעט נעלמות לחלוטין. רסלט. כמעט. שים אותם בצד. אתה יודע, מעצרים מהאינטרפול, טלפונים, וואטסאפים. אבל חוץ מזה הכל בסדר, ואנחנו רוצים באמת להודות לכל המאזינים, המאזינים שם ברחבי הגלקסיה. אוהבים אתכם ממש. שהצטרפו לעוד פרק, אמרנו, גיל, לאן אומרים היום? היום אולי, מה אתה אומר, דרום אפריקה? אפריקה קצת אולי? יאללה, אתה רוצה? בא לי חוף השנב. חוף השנב. היית? לא הייתי. שם בצד הזה לא הייתי. אז אמרנו לחוף השנב. אז אמרנו. בוא נע, קודם כל, אתה יודע, דרור גנות פה. כן. אדיו. כן. אדיו. ספוטיפיי, אדיו, עוד יותר. פרסומות בתוך תוכן, באודיו ברנדינג. יש פה היום, הולכת להיות פה שיחה למי של פחות מהעולם הזה, ולמי שרוצה להעמיק יותר באמת בעולם של סטרימינג, פרסומות, כסף, איך כל השיט הזה עובד מאחורה. סליחה, אני חייב להוסיף עוד מילה קטנה שקוראים לה פודקאסטים. פודקאסטים. אפרופו מה שעושים פה. מייסד של רשת וה-CEO של רשת עוד יותר. עוד יותר. זה רשת... רגע, רגע, תן להרים לעוד יותר. זה הפנינה שאני אוהב באמת. עוד יותר. אחד מהיחידים בישראל שהקים רשת פודקאסטים עצמאית. לא, רשת... רגע, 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 רגע. הנה התחלנו. קודם כל, שנייה, כוכביות, כוכביות. כן, קודם כל זה לא אני, אוקיי? אין פה אני בכלל, יש פה אותנו, אנחנו חברה. אני וכפיר השותף שלי, שהוא... כפיר מה? בוא, כפיר נוח. כפיר נוח. אוהבים אותך. ויש לנו צוות מדהים באדיו בכלל, והצוות של עוד יותר, ונועה בין שם, והצוות שעושה את הפרסום עכשיו בספוטיפיי, ו... יש פה כבר חברה רצינית, אבל כן, אבל התחלנו בקטנה, מאיזה בית קפה כזה. דרור צנוע, אבל הוא יזם. יזם. אנטרפנור, כמו שאנחנו אומרים באנגלית. לא ידעתי אף פעם איך להגיד את זה. אנטרפנור. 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 אבל בקיצר היום נצלול איתך דיפ דאון, ונוציא המון המון ערך, וגם פאן, אנחנו נהנים, כי דרור הוא אח יקר וחבר טוב, ויהיה לנו כיף. בוא נודה קודם כל ה... Who's hosting the party, מה שנקרא? זה דוקטור גיל מאיר. אה, הוא דוקטור? חשבתי, הוא קפטן. ה-CEO והפאונדר של טריו סטודיו. כולם פה יזמים, אה? רחוב בן שמן 6, תל אביב. לא, אבל באמת, בית אחי להפקה, אולפן הקלטות, סשנים מצולמים, אחי, ציוד, ההיי-אנד, סאונד, פגז, ויז'ואל, בן של זונה, והכי חשוב, יש בן אדם אחי עם לב מאחורי כל העניינים הזה, שזה תמיד הכי חשוב. אחי, שירותי, נעים, כיפי. פשן ומקצועיות גם בו. דברים שהבלנד שלהם הוא סופר חשוב. זה פה הבידול הרציני אחי. וגיל, תקשיב, לכל מי שיבוא אי פעם לטריו ונכנס, יש לי את הפיץ' הקבוע שלי על טריו. תן לי אותו. אמרתי זה גם לדרור. תן לנו. שהמבנה והפיל זה כמו מטוס פרטי של הרולינג סטונס. אתה נכנס לאולפן, לקומפלקס, שההרגשה היא פרייבט ג'ט. של השירים, אבל של הגבוה, לא הדברים שאתה מסתובב, אלון. הדברים שאני בדרום מסתובב. מה, ואתה מטען של מלון לזה, של מטוס לזה, אתה מתכוון? אתה מאלה שבגלגל, ואז הוא נפתח והם נופלים. איך תתנאי, תגיד, אתה הורס את החסות פה? אתה הורס את החסות, דבר. לא, בקיצר, תודה אחי גיל, ואנחנו אמרנו, ויאללה, אז קודם כל באמת, כאילו נתת, כאילו עשית סלט, אלון, בקיצור. טוב, אני? אוקיי. ועם כאילו, מי זה דרור, באמת, אבל בוא נסביר שנייה, כאילו, את החלוקה. כי באמת רשת פודקאסטים, כאילו, יותר מובן, רשת שמפיקה תכנים, מפיקה כאילו פורמטים באודיו. יותר דבר קצת גם עליהם בהקשר הנכון. אבל מה שיותר מעניין זה הכובע דווקא של אדיו. נכון. אדיו, למי שלא הבין עדיין, לא אודיו, אדיו, A-D-I-O. שזה בעצם... המיזם שלך, שמנו הגעת, אבל כן חשוב בשביל שיהיה קצת קונטקסט למאזינים שלנו, למאזינות למאזינים, הרקע המקצועי שלך לפני אדיו, בדקה? עובד הרבה שנים במדיה, כבר לא צעיר, כבר זה, עובד בעיקר... צעיר, לא, אבל שם מצב טוב, שמור. שמור, מצב זה, כלומר זה. שאלת, עכשיו תן לענות. נכון. כן, ברור. דרור גנות, גר בגבעתיים, שלושה ילדים מהממים, כבר 10 שנים יזם בתחום האודיו והדיגיטל, יחד עם השותף שלי כפיר, שאמרתי גם קודם. בעצם אדיו היא תובנה שלנו לפני הרבה שנים, שהרדיו לא משתנה. מ-1897, לא יודע, הניסוי של טסלה, הוא לא עשה שום שינוי, אבל ההזנה משתנה, ועוברת לדיגיטל. וזה בעצם כל המהות של אדיו, זה הלחמה של המילים אד ואודיו.
חיבור. ואתה, מה היה הרקע המקצועי שלך לפני? והרקע המקצועי, בתפקיד האחרון ניהלתי את דה מרקר, לפני זה ניהלתי את רדיו 99, עבדתי בעניין תקשורת, עבדתי בתפוז, מישהו זוכר, פורומים וזה. הייתה אימפריה. הייתי ברדיו תל אביב כמה שנים, כן, אני עובד, אני מסתובב הרבה בעולם הדיגיטל והרדיו. ובכלל מדיה, יותר בצד של פרסום, אנחנו נדבר פה היום הרבה על פרסום, כי זה ה-DNA. וכן, ובעצם בעשר שנים האחרונות הבנו שאנחנו כבר בעולם של סטרימינג, של פודקאסטים, והיום אדיו, רגע, לרוץ עם זה? בטח, בטח, תן לנו. אין פה חוקים, אנחנו נוסעים נגד התנועה. בטח, אני איתך, אחי, אני עובר זה. לא, לא, מעולה, מעולה. אני איתך, אני יכול לחזור גם. לא, לא, רוץ, פצצה, אחי, פצצה, זה היה אז היום אדיו היא בעצם השותפה העסקית של ספוטיפיי בישראל, וגם אנחנו עוסקים בעולם של פרסום בפודקאסטים, אם זה פודקאסטים של תאגיד השידור, שכאן הסקטים, אם זה גלובס, ויינט, הארץ דה מרקר, כלכליסט, ועוד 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 גופי שידור, שאנחנו עושים להם בעצם את כל ה... גם תשתיות דיגיטליות לפודקאסטים שלהם, וגם את המוניטיזציה, שזה ה... מוניטיזציה, למי שלא יודע מה זה אומר, רק כאילו יש לנו מושגים שלנו, הם מאוד ברורים. מה, מוניטיזציה? לא תמיד לקהל, זה ברור, מוניטיזציה זה הדרכים או הערוצים שבהם אנחנו עושים כסף מהתוכן. בדיוק. מה שכן, חשוב גם להבהיר טיפה למאזינים שלנו, שאתה אומר פרסום בספוטיפיי, אז חשוב שיבין, כי אנשים שאומרים להם ספוטיפיי, ישר זה הולך להם למוח של המוזיקה. נכון. ואתה בתחום, באודיו לא מתעסקת בעולם של המוזיקה, זאת אומרת, העולם של הזה. אז יפה, אז פה חשוב לך להבין את זה. אז אני אחדד. תן לנו. אני אוסיף ועלה. אני אוסיף ועלה. אז אודיו היא באמת השותפה העסקית של ספוטיפיי, הבלעדית, בארץ. ספוטיפיי בכלל עובדת עם הרבה ביזנס פרטנר כמונו בכל מיני טריטוריות בעולם. אנחנו בעצם אחראים על כל מה שקשור בשיווק המוצרי פרסום של ספוטיפיי למותגים. מה זה אומר מי שלא מבין? תן לי דוגמה הכי פשוטה שכל אחד יכול להתעכל בה בספוטיפיי ביום יום. קמפיין של דומינוס פיצה שעולה בתשתירי אודיו, זה עם ה... כן, אף אחד קצת במשרד אף פה לא מבין מה זה. מה, קמפיין? שמישהו שמנגע גיטרה ועושה דברים מוזרים? כן, אבל זה לא רק זה, גם בכלל, הרבה מותגים שעובדים עם ספוטיפיי. כן, אבל בכל אופן, סליחה שקטעת לך, אבל פרסומת. זאת אומרת, שאנחנו שומעים פרסומת, גם בין שירים, למה אתה רק פודקאסטים, אלון? לא, סבבה, לא, הוא לא מתעסק בתוכן של המוזיקה. אבל אני אומר, כל מי שנמצא בעצם במנוי החינמי, בוא נעשה סדר של ספוטיפיי ולא משלם את הסאבסקריפשן, בעצם הוא חשוף לפרסום. לא רק, כן, חד משמעית כן, אבל שימו לב, 80% מהמשתמשים בישראל הם מנויים חינם. נכון, כרגע. האחוז עולה גם משנה לשנה, אני רואה. היה 70 שנה שעברה. תשמע, 80% היום זה לפחות הנתונים שאנחנו... מעניין, זאת אומרת... סליחה, מאוד מעניין. בוא, אני אתמצא אתכם פה את המהות של הישראליזם שנייה בזה. 80%, אגב, זה גם עולמי, כי זה הרווניו סטרים הכי גדול של ספוטיפיי, זה בסוף ה... בדיוק, לא הסאבסקריפשן. אבל anyway, מה שזה אומר ש... אני חייב לתקן אתכם, אבל זה בסדר. לא, זה מרתק, אז אנחנו נשמח לשמוע. בין היתר, בין היתר. השארתי פתח יציאה. אבל 70-80% מהמאזינים לספוטיפיי בישראל עדיפים בעצם שיתנו להם פרסומות ושהם לא יוכלו לבחור בדיוק את הדברים שהם רוצים. נכון. זאת אומרת, החוויית משתמש להם תהיה חצי קלאץ', אבל הם לא מוכנים לשלם על מוזיקה. רגע, סבבה? רגע. או רגע, על פודקאסטים. וואו, נשמע מהמומחה. הרוב. עצור. מההתחלה. למה? קודם כל, אני אסביר. כי שומעים אותי? בטח. איי. לא, מה, היוזרס, אחי, מה, זה אין רגע. פה, זה יש פה מספרים בדוקים. להוציא את הקלטת של דיווחי ספוטיפיי לבורסה. אני בטוח שאתה בשביל זה, אתה במספרים מבין, מכיר אותה. אז ספוטיפיי היום נמצאים עם לדעתי 406 מיליון משתמשים worldwide, 184 טריטוריות, אוקיי? ספוטיפיי עובדת במודל של פרימיום, זאת אומרת שהיא מעניקה ליוזר אפשרות או להיות בתשלום, או להיות במנוי חינמי, יש מגבלות כאלו ואחרות, לא ניכנס לזה עכשיו. בפועל מבחינת מספרים, 180 מיליון מתוך ה-406 הם פרימיום, שזה אגב יחס גבוה, זה יחס של 46% שהם פרימיום. כל היתר הם בעצם ad support, אבל אם אתם נכנסים לדוחות הכלכליים שהפלטפורמה והיא באמת מפלצת מדהימה, אני אומר את זה בהערצה, אז אפשר לראות שרוב מוחלט של ההכנסות, ההכנסות, בדיוק, ההכנסות של הפלטפורמה הזאת היא באים מעולם הפרימיום. זו גם הסיבה, אגב, שאתם תשמעו, מישהו מנוי חינם, ישמע הרבה פרסומות עצמיות של ספוטיפיי, בתוך ספוטיפיי, כי הפאנל הוא, תיכנס, תחווה את החוויה הזו, ולאט לאט בוא אנחנו נעביר אותך בעצם לשירות בתשלום שלנו. וברור, אגב, שאין איזה קשר, נגיד, למעמד סוציו-אקונומי, מי כן ומי לא, זה בעיקר יותר ממקום של, לפחות זה המחקרים. תרבותי? אהבה למוזיקה, זה
אומרת, יש אנשים שהם פאנס, הם ממש, הם מעריצים, הם מבחינתם מוזיקה זה, אתה יודע, זה החיים, זה דבר מאוד חשוב. קדוש. ואל תצחקו, utility. זאת אומרת, שבמדינות שיש בהם יותר, לא יודע, רכבת קלה, ויורדים מתחת לאדמה, אז אנשים יותר בפרימיום, כי יש בעיות של קישוריות וקליטה. אז אתה רוצה להוריד את הפרקים, להוריד את הפלייליסטים, להוריד את זה. מעניין מאוד. אז בדיוק. אז זה לאו דווקא מהמקום של הכסף. בכלל, זה לא כסף. אני מזכיר לכם שלפני 15 שנה, לא יודע, 10 שנים, עמדנו עוד באוזן השלישית, קנינו דיסק ב-20 שקל. חבר'ה, זה נטו פשוט הכוח של המותג. זה כמו שאנשים שאין להם כסף בארצות הברית, יהיה להם אפל, והם יקנו והם ישימו. זאת אומרת, יש פה הכוח של המיתוג, חזק מאוד. תראה, בסוף, ספוטיפיי, קודם כל, היא סטארט-אפ פר אקסלנס ביי דה בוק. זה סטארט-אפ באמת שצמח מלמטה כסטארט-אפ, הוא עדיין מתנהל כמתודולוגיות של סטארט-אפ. של חברת טק בסוף, בוא נזכור את זה, כן? הם לא NGO, הם לא באו לעשות פה צדקה ולא כלום, זו חברה מסחרית והיא עסקית והיא זה אפליקציה. וקודם כל נתון שאמרת הוא העיף אותי, כי אני גם חי בעולם של אפליקציות, ואחוז המרה כזה, מטורף. בייחוד במספרים כאלה גבוהים זה מדהים. כן. מאוד מעניין דווקא שבאמת בישראל אנחנו רואים. מה שאתה אומר קודם כל, לא, אמרת אל תצחקו, זה ממש לא מצחיק, אני מאוד מבין את ההיגיון. בסוף זה התנהגות אנושית ותרבותית. לגמרי. כמו שאמרת, utility, ומאוד מרתק לשמוע שספוטיפיי מייצרים פרסומות של עצמם, בשביל לייצר איזשהו call to action, לנסות להניע את היוזר בתוך ה... אז לצד, קודם כל אין הרבה פרסום בספוטיפיי. כל החוויה היא להגיע לפחות ליוזר ממקום של, זה בסדר, אתה בחינם, אתה שומע את המוזיקה שאתה בחרת, האלגוריתם של ספוטיפיי אותו אלגוריתמים, המערכות AI עם אותו דבר. בדיוק. הרעיון הזה ללוות את היוזר, להגיש לו גם פרסומות, ולאט לאט להעביר אותו לעולם הפרימיום. מצד שני, אני מאזין בחינם, ויש לי יופי של מוזיקה, ויש לי גם פרסומות. אני מחובבי הפרסום. זה הסקופ. הסקופ של דרור גנות. דרור גנות מהדיו? המייצג הרשמי של ספוטיפיי בישראל. יש לו פרי. הוא בפרי ורז'ן. עכשיו אני מרגיש נוח. אלון תמיד נסתר. אתה לא מתבייש. אתה בפרי. לא. כן, טוב לי. טוב, אתה סתם, אתה שתהיה דרור גנות, אני אגיד לך את זה. הוא חווה את המוצר, יטמבל. אתה סתם קמצן. זה ההבדל הקטן בין הגרסאות. אני נהנה מכל רגע לשמוע גם את הפרסום. אגב, רק שתדעו בך, אני אומר את זה גם בהרצאות שאנחנו עושים על עולם של סטרימינג וזה, שפרסום זה טוב, פרסום זה צמיחה. פרסום זה אומר שחברות מוציאות כסף כדי לייצר יותר כסף. זאת אומרת שאין פרסום זה לא טוב. בכלל, באופן כללי, עדיין לא יעזור כלום, כמות הפרסום בספוטיפיי תמיד תהיה נמוכה ביחס לכל פלטפורמה שאתם רק מדמיינים, משילוט חוצות פה על איילון ועד יוטיוב או גוגל פייסבוק, שזה ברור, גוגל פייסבוק או אינסטגרם, זה נהיה מטורף. למה בעצם? הרעיון הזה לכבד את היוזר וגם לייצר איזושהי מערכת יחסים, או תחשוב על זה הפוך, תמיד אנחנו אומרים למה בעצם בכלל יש, למה כל הדבר הזה שקוראים לו סטרימינג באודיו צומח? למה זה קורה? אז אנחנו יודעים שיש שלוש סיבות מרכזיות. הסיבה הראשונה קשורה לתוכן. נגיד ספוטיפיי יש בה למעלה מ-70 מיליון שירים, 3.5 מיליון פודקאסטים, היא נכנסה מהר. יש פה גם מוזיקה שהיא מאומתת על ידי הלייבלים, ריאנה זו ריאנה, מדונה זו מדונה, גאנס אנד רוזס. כאילו, אתה מדבר על מערכת האימות שלהם. שבניגוד ליוטיוב, שסתם מי שלא יודע, שוב בכוונה אני אומר, לא המוזיקאים שמכירים, כאילו ביוטיוב אני יכול פשוט להעלות תוכן או מה שאני רוצה כרגע כי יוצר תוכן. לא, שנייה. רגע, ובספוטיפיי יש את דיסטרוקיד וכל החברות החצה? לא, שנייה. קודם כל כן, יש לך דיסטריביושן גם לפודקאסטים וגם למוזיקה, אבל... לא, יש פה גייטקיפרס. יש גייטקיפרס, אבל אין גייטקיפרס, כי אין לך תנאי, אין לך תנאי קבלה, סו קולד, אחי, הרף, כמעט אין רף, זה 5%. הרף הוא תשלם, תעלה כמעט מה שאתה רוצה, בין אם זה פודקאסטים, בין אם זה אודיו. כמובן אם זה אודיו באיכות, יעני פח, שוק. סבבה. אבל אם זה אודיו... חרה של מוזיקה, גרוע פודקאסט מעפן, זה עולה. דרור, זה אמרת אחד מתוך. אז רגע, אז זה עניין. מבחינת היוזר, הוא מבחינתו יודע שהוא מגיע לספוטיפיי, הוא מקבל את כל המוזיקה בעולם, בגדול, בסדר? היא מאומתת, זה המוזיקה, הוא אוהב לשמוע, אני לא יודע, אני שומע עכשיו דיפ האוס, אני יודע שאני בתוך הווייב שלי, שאני שם. הסיבה השנייה שאנחנו תמיד אומרים למה זה צומח, זה כי זה נמצא בכל מקום, בסדר? ספוטיפיי נמצאת בכל מכשיר, 300 מכשירים, יש לך היום, הבנתי שיש מקררים עם ספוטיפיי אינסייד, יש לך רמקולים, שעונים, כל דיווייס שאתה רק מדבר. ברכבים ברור, בקונסולות, הגידול של 55% בשנתיים האחרונות, בצריכת ספוטיפיי, שימו לב, באמצעות הקונסולות בישראל. זאת אומרת, אנשים נכנסים לאקסבוקס, מאזינים לספוטיפיי, יש להם ז'אנר ענק של גיימינג, הם ישחקו Call of Duty, אבל הם ישמעו גם פלייליסט אחר, הם לא ישמעו את זה. מדהים.
כן. רגע, יש עוד סיבה. רגע, כן, הסיבה השנייה, השלישית, כן. השנייה, אז הבנתם? שייך להבנתם. יש לך לך לא, והסיבה השלישית זה הפרסונליות. בסוף, תחשבו, אנחנו, כל אחד מאיתנו פה הוא יוזר אחר, כל אחד מאיתנו מקבל את המוזיקה שמתאימה עבורו. גם פודקאסטים, דרך אגב. גם פודקאסטים, ברור, אבל גם בכלל, היכולת שלי כמשתמש לקבל את התוכן שאני, שמותאם עבורי, אישית. עכשיו, אנחנו תמיד אומרים שמה שאני שומע זה גם משפיע קצת על מי אני, ובאיזו סיטואציה אני נמצא, ומה אני עושה באותו רגע, ואיך זה משפיע בכלל על ה... על ה... איך בכלל העולם של, תקראו לזה, התרבות מושפע מעולמות שקורים בעולם, איך הם ישר משפיעים על ספוטיפיי. הדוגמה הכי טובה זה ג'ו רוגן, הבלגן שהיה, אבל, כמובן. אבל לפני זה, תמיד אנחנו מציגים את זה שב-2017 היה ליקוי חמה אדיר בארצות הברית, ומראים וממש רואים איך השיר Totally Eclipse of Your Heart שבוני טיילור, אף באיזה 3,000% באותה תקופה. כן. כי, בסדר, אז זה בא יותר ממקום של... מערכת שמייצרת לכל משתמש ומשתמש את החוויה האישית הפרסונלית שלו בכל מקום, וכל המוזיקה בעולם, וכן, זה חינם. או אם אתה לא רוצה פרסום, או אתה לא רוצה את היכולת, או הפוך, אתה רוצה לדלג בלי הפסקה, אז תשלם, 19.90, זה לא דרמה. ותגיד, ואיך, ומה הדרך שלך באופן אישי שהגעת הרי, אתה יודע, אתה סלח לס עושה את זה בלעדי בארץ, אתה כאילו יוניקורן. סתם, לא, אתה מאוד, יש לך בידול מאוד גבוה, איך הגעת... אומיקרון. לא, אומיקרון, כן, אומיקרון, יפה. לא, אבל איך הגעת באמת להיכנס, אתה יודע, לתחום הזה ספציפית, ואפילו יותר ספציפית לספוטיפיי, מאיפה זה הגיע? ואפילו יותר ספציפית מהספציפי שלך, כי זה מאוד מרתק. תגיד אותו, זה הפלואו כזה. מרגיש לי ספונסרשיפ. לא, פשוט סתם אני הורס לאלון, אחי, מי שאני מתכוון. אפילו יותר עמוק מזה, אני אחזור. ויותר ממה שאתה אומר, אלון, סתם. מעניין שגם הגעת את זה והתחלת את זה, דיברנו קצת לפני, אנחנו גם מכירים, לא מהיום, אבל התחלת את זה הרבה לפני שמישהו בכלל ידע מה זה בארץ, ושעוד אפילו ספוטיפיי לא הייתה, כל האינטראקציה עם סטרימינג בכלל. כן, כן, כן. אנחנו בעצם, כמו שאמרתי בהתחלה, הבנו שהזנה משתנה. הבנו שאנשים מאזינים פחות, או יותר, ככל שהזמן יעבור, יאזינו פחות ל-FM, בכלל, כן, לאנלוג ועוברים את דיגיטל. תחשוב על זה, פעם אתה גדלת בבית שבכל חדר בבית היה רדיו. היום אין. טלוויזיה אולי, הכי פחות רדיו. לא, לא יודע, אני קיבלתי טייפ דאבל קסט לבר מצווה, בסדר, אבל אני זקן, דיברנו על זה. למה, גם קיבלנו. אצלנו היה טלוויזיה עם ערוצי זהב בכל חדר. אבל אתה, עזוב, אתה גם עליך בחנייה איזה... לא משנה, בקיצור, פעם היה לך רדיו בכל מקום. תרבות הצריכה. בדיוק, אז אחד, יש פה עניין של תרבות שמשתנה. שתיים, שינויים טכנולוגיים, בסדר? יש פה את ה... שהם לא קשורים אליי כדרור, הם קשורים בכלל למגמה גלובלית בכלל שקורית. והבנו שההזנה משתנה ועוברת לדיגיטל. ואז בכלל החברה התחילה ממהלך שבו בוא נפנה לתחנות רדיו רגילות, נספק להם תשתיות מאוד מתקדמות, ואני אומר את זה אחרי הרבה מאוד עבודה שעשינו בעולם, הבנו שיש מערכות פרסום ומערכות טכנולוגיות שאפשר באמת להושיב על התחנה, בתוך תחנת הרדיו, ממש על שרת ההפצה, ואז נמדוד את כמות המאזינים שמגיעים מהדיגיטל, וגם נגיש להם פרסומות. זה לא קשור, שאנשים רק שיבינו, זה לא קשור לסטרימינג. לא קשור לסטרימינג. זה עוד לפני, זה בעידן המעבר של הדינוזאורים. זה בעידן סודה סטרים. אני אסדר, אני אסדר פה. לא, כי רוב האנשים לא יודעים על מה דרום מדבר. אין בעיה. הדיגיטציה בתוך ה... אני אפרק את זה שנייה טיפה יותר. אתה בעצם יושב, עבדת בכל התפקידים שלך, גם בתחנות רדיו, ומנהל תחנות וכולי וכולי, ופתאום, אז בעצם הייתה לך הערה. אני רוצה שנפרק את זה עוד יותר, הייתה לך איזה הערה כאילו גם מן הסתם עסקית, אבל ויז'ואל כזה, אמרת, אוקיי, יש פה איזה עניין, וזה גם לובה בזה שרצית לעשות גם איזה פיבוט, איזה שינוי בקריירה שלך כזה, אני רוצה לפרק את זה, לקחת את זה אישית, קצת עוד יותר לבל. אתה מבין מה אני אומר? כן, עד לפני 10 שנים הייתי שכיר בכל תפקיד, היה מדהים, היו תפקידים מדהימים, עד היום אני בקשר עם רוב המקומות, כולל, טוב, יש מקומות שפחות, אבל לא משנה. אהבתי את רוב. היו גם הרפתקאות וחוויות, בסדר, זה לא להיום, אבל אתה יודע, להיות מנכ"ל רדיו 99, בסיס שלו גם. גיידה מקו היה בעלים, בסדר? אנחנו דברים פה על תקופה הזויה של לפני כמה שנים טובות. וכן, הבנתי שזה הזמן שלי יזמות. אתה יודע, כל אחד יש לו גם את הסיפור ברקע, אתה יודע, אבא, אמא, זה, מבין, חיים קצרים וזה, יאללה, בוא ניתן בראש. ברור. ובאמת שהאמנתי, יחד עם כפיר, עם השותף שלי, הבנו שיש פה הזדמנות, כי באמת אין הרבה אנשים שמבינים רדיו ודיגיטל. כן. בסדר? אין פה הרבה, אין פה אקוסיסטם עדיין. ואז הגענו לתוך תחנות הרדיו, והתחלנו לעבוד איתן. אמרנו, בואו, אנחנו נהיה החברה שמשווקת את מי שמאזין בדיגיטל. אם מישהו נכנס עכשיו ולוחץ על פליי לרדיו תל אביב, באתר של הרדיו בזמנו, זה, אוקיי, זה מה היה. בוא נגיש לו פרסומת.
אם מישהו נכנס לשמוע את טייכר וזרחוביץ' באון דימנד, בסדר? כן. כמו איזה תוכניות מוקלטות. נכון. בואו נגיש לו פרסומות, כי הוא באון דימנד. אז מה אם הוא לא לייב? מבחינתנו, לייב איז דד. וואי, דרור, אבל בתקופה שאתה כאילו באת למכור להם את הוויז'ן הזה, כן? היה מאוד קשה. מה זה קשה? אני קודם כל לא יודע איך עשית את זה אפילו, כי קודם כל זה היה פריקשן בכלל, מבחינת ה... לא? או שכבר התחילו להאזין כאילו בדיגיטל? זה אין עוד מובייל, זה כאילו מובייל לא חזק? יש מובייל. אז מובייל, איפה? מה הלכת? ל-84? לפני 10 שנים. אני שואל, כפרה. היה לך מנגו כזה מגעי לפני 15 שנה. קודם כל אנחנו מדברים, אני אגיד לך יותר מזה מה יש. אנחנו בעידן של... היו מכוניות דרום? רגע. תראו אותו את זה. תגיד, איך דיברתם בטלפון? גוטנברג, מכונת הדפוס החדשה של גוטנברג הוצגה, ואז כאילו, ואז יצאו לזה. אבל קודם כל, 2012... לא, ועדיין קשוח, עזוב אותך. קשוח מאוד, בעיקר כי תחנות הרדיו מסתכלות עלינו עם האימוג'י הזה של העיני טעו, של וואט דה פאק. שמרנית, נו? זה תעשייה שמרנית. עד היום, אגב, היא תעשייה שמרנית, ואגב, זה לדעתי הטעות הגדולה של רוב תחנות הרדיו. דווקא תחנות גדולות, כמו גלי צהל, גלגלת שעבדנו איתם, בכל מה שקשור בתשתיות דיגיטליות, דווקא הם הבינו, אנחנו עובדים היום, עד היום עם התאגיד, והרבה תחנות רדיו אזוריות, ששם באמת הבעלים והמנכ״לים הבינו שהדבר הזה קורה, והאסטרטגיה הנכונה היא ללמוד את זה. תשמע, בכלל נושא רדיו הוא נושא כאוב מאוד, כי מבחינתי אתה אומר, מה זה רדיו בעידן דיגיטלי? מה זה רדיו אזורי בעידן דיגיטלי? זה כאילו הגבול ההזיה אפילו. אצלי בראש. לא יודע, אני רק אומר, יש לתחנות רדיו שמקום חם מאוד בלב שלי, כי הייתי חלק מהתעשייה הזאת. יש להם הרבה מקום בלב, אבל הן נמצאות בשאלות מאוד גדולות. קודם כל, מה אחי? שבפועל, בתכלס, אם אתה מוריד את זה עוד לרצפה, זה עוד דרך לעשות מוניטיזציה לתוכן שלהם בדיגיטל. זה יהיה טמטום לו להבין את זה הרי. אתה מבין איתי? אתה איתי? היום אולי. בסופו של יום. אני מבין אבל את הדמויות ואת המבנים הארגונים שדרום מדבר עליהם, וזה כאילו גם, דרך אגב, אני אגיד עוד משהו. ישראל, לדעתי, לדעתי האישית כמובן, אנחנו הכי אינובייטיב בעולם, אנחנו סטארט-אפ ניישן, אנחנו מוצאים פה את הדברים הכי משוגעים, שזה מגיע פנימה הפוך, אנחנו בדיליי, בתפיסה. תמיד. אני אומר דעתי, שוב, לא, לא. תסכים אותי. חזק. בייחוד בארגונים, ארגונים בישראל לשנות אותם, אחי, זה הדבר נראה לי אחד הדברים הכי קשים בעולם. אז תדע לך. נכון? שהצלח. לא יודע. לא, זה... רגע, זה שתחנות. כי דרור גנות הוא בולדוזר. אבל כמה... רגע, אבל כמה דם ביזה ושיט עברת? אחי, עברת. סטנדר, אבל הרפתקה. תשמע. הרפתקה, מעולה. חיים קצרים. זה ברור, אבל חשוב שידעו שזה באת והיה הסלינג ומלחמות. מה, סירובים? ובטוח שהיו הרבה בכירים שאמרו לך, לא יעבוד, עזוב אותנו, לא רלוונטי, ואתה צריך לחשוב בבית איך אני תוקף מחר. זה אולי אפילו כמעט כמו לדבר על NFT היום לאנשים מהשורה, לעשות דבר כזה, אתה מבין? אתה היו with me? לגמרי. ממש, לא? יותר מזה, גם את תשכח שלצד הזה גם יש את הצד השני, של צד ההבטחה. זאת אומרת, אני מגיע לתחנת הרדיו, ואני אומר לו, בוא נעשה לכם את הדיגיטל, אבל אז אני צריך גם ללכת למפרסם ולהביא לו את הכסף. ביצה ותרנגולת, בדיוק. אתה צריך לייצר אקוסיסטם. יש פה אקוסיסטם. לייצר לו KPIs, יענו, לתת לו מספרים. אבל תדע לך שיש לנו, גם אז בזמנו היה לנו צוות, תמיד היינו במקום כזה של אינוביישן, אבל ממקום של איך השירות. וגם התחנות חלקן הבינו שזה שם זה הולך. יצא לנו לעבוד עם המון תחנות אזוריות גם, והרבה תחנות מהעולם. זאת אומרת, פתאום, אני לא יודע אם אתם זוכרים את ג'אנגו, כל מיני כאלה. נכון. פתאום היו, אז סגרנו עם כל מיני אפיליאט נטוורק, אפיליאט נטוורק בינלאומיים, שאם פתאום אנשים שומעים jazzradio.com, פתאום הם שומעים את סופר פאם וקופת חולים מכבי. נכון. אומרים, רגע, איך זה יכול להיות? והכל עם IP של ישראל, כן? כן, הכל עם IP של ישראל, ובעצם מאותו רגע התחלנו לדבר מה זה רדיו אינטרנט, ובכלל מה זה, ואחרי זה עבר להיות באמת רדיו סטרימינג. מה היום שגילית את הפודקאסטים? מאוד מעניין, כי אתה לא סתם יוזר שגילה כמוני את רוגן כפודקאסט הראשון שלו בעולם. בכלל, הנרטיב הוא שהמיוזיק רדיו מבחינתנו זה ספוטיפיי, והטוק רדיו זה הפודקאסט. תקשיב, פודקאסט זה מדהים. אתה זוכר את הגילוי שלך? פעם שעשתה, מעניין אותי. אני חושב שאז בזמנו עבדנו לא מעט עם עושים היסטוריה, ישבנו איתם כנטוורק, היינו ביחסים מאוד מותבים. רן לוי, כן. שם באמת היו לי לא מעט תובנות סביב הדבר הזה, ודווקא לא מעולם האינפוטיימנט, מעולם ההיסטוריה ומדע, אלא בדיוק הפוך, מעולם האנטרטיימנט. למי שיודע, רן לוי נחשב לאחד מאבות הפודקאסטים הישראלי. עד היום הוא עושה פודקאסטים שלם, באמת. היום יש להם את רשת עושים היסטוריה, וגם אבל הפודקאסט החלוצי שלו באמת נקרא עושים היסטוריה. נכון. הוא עשה את זה באמת גם מהפשן שלו, שעוד לא היו אפליקציות סטרימינג בישראל, כאילו חשוב לדעת, 8-9 שנים דעתי אחורה גם. אפילו יותר, הבנתי שהוא ממש ותיק, אבל זה לא הפוינט. הפוינט הוא
זה התובנה שלנו, זה שעד היום רצנו לתחנות הרדיו ואמרנו להם יאללה בואו ויאללה בואו ויאללה בואו, והבנו שקאט, מספיק. הצלחנו להשיג את השיתוף פעולה עם ספוטיפיי ב-2018, ברגע שהם נכנסו לארץ. מרץ כזה. מה זה אצלה? רגע, רגע, רגע. אנחנו מדברים פה על יזמות גם, לא, אדון? ששנייה, בא בן אדם. לא, אצלו הכל פשוט. אצלו הכל פשוט. אספנו אותם על הדרך. יושב בן אדם על הדרך מעביר, ואז סגרתי עם נייקי חסות בלעדית ל-30 שנה וסטיב ג'ובס. אני דרור גנות פה, מה זה? לא איזה... אחי, בוא, מה זה? הסיפור הוא יותר רומנטי מזה. אני קיבלתי איזשהו ליד... אוהבים רומנטי. קיבלתי איזשהו ליד מחבר שהיה בפסטיבל קאן. פסטיבל קאן הוא מתקיים כל שנה עד הקורונה, בעולם של שוק הפרסום וכל העולמי. לנו כמובן זה המקום. קיבלתי ליד מאיזשהו חבר שהוא היה במסיבה של ספוטיפיי שמתקיים לפסטיבל קאן, וחבר יקר שסימס אמר לי, תשמע, פגשתי עכשיו את ספוטיפיי, היה לנו דיבור על ישראל ופה ושם. אמרתי, סבבה. ואז מיד השגתי את הקונטקטים. אתם יודעים, תקשיבו, יש כלי מדהים ליזמים, תקשיב, יזם אופה. שלא משתמש בלינקדאין הוא סתום. אה, נכנס לדלת, פרץ פה לדלת כן. תוכה. סתום. על אמת. בדוק. על אמת. בדוק. עכשיו, אני לא מדבר על... אני לא כזה חיית לינקדאין מטורפת, אין לי מושג, אבל להשיג את הבן אדם הנכון במקום הנכון, פגז. והשגנו את הבן אדם הנכון במקום הנכון, ואמרנו, היי, nice to meet you, we are Adio from Israel, we are radio, internet, advertising, בלה בלה בלה. וכן, ואיכשהו נוצר מצב של, וואו, תראו, שבוע הבא מגיע הצוות של ספוטיפיי לארץ, לאיזשהו כנס, ואמרנו, יאללה, מגניב, והתלבשנו עליהם שם אני וכפיר, והזמנו אותן לארוחה, זה היה ב-DLD, אני זוכר, ביפו. DLD זה היה כנס כזה של הייטק וסטארט-אפים וזה. פגשנו שם את הצוות, ומאז באמת הייתה ממש קראשינג הדדי. וכן, ואז הבנו שהם באמת מגיעים לארץ, והתחלנו לתקשר איתם, עבדנו בזה. ישראל היא מדינה לא פשוטה, כי כמו שאמרת קודם, בעולם של פרסום, הרוב המפרסמים בארץ הם מאוד שמרנים. כאילו, עזוב, נכון, מדברים פה אינפלואנסרים וטיק טוק וזה וזה, בסוף שאתה מסתכל על העוגה, העוגה היא עוגה. על הפאי, כן. אתם יודעים, זה טלוויזיה, בסדר? מיינסטרים. מיינסטרים לגמרי, 80% מהבאג'ט טלוויזיה, כל היתר זה זה. שזה הזיה ב-22 דרך אגב. לא יודע, כי אתה יודע, היום דיברתי עם מפרסם, גם היום דיברתי עם מפרסם, הוא אמר לי, תקשיב דרור, לא מבין. מעלה קמפיין קטן בטלוויזיה, וזה עובד. אני אומר לו, לא, מה? מה, מה, מה? אבל לא הבנתי מה, את הטענה, דרור, מי אמר שזה לא יעבוד? מה הקשר? לא, אז אני אומר, בסוף שאתה מדבר... לא אמרתי שזה לא עובד, בוא, לא אמרתי שזה מת, כן? רגע, נו, נו. כן, לא, אני איתך, אני איתך. נכנסתי פה למוד המנגל קצת לרגע. לא, בסדר, נעשה את זה כפרק ש... אני תכף משתין על חבר את הגחלים, אני מחבר לך. אולי... זה ידליק אותם יותר. תקשיב, נעשה ניסיון כזה, נעלה חצי מהפרק פה וחצי במנגל, ואז ניצור... לא, לא, נשמור אותך גם ליוסי, אל תדאג. לא, אבל לא נדבר יותר מדי. לא, לא, מעניין, אוקיי. בקיצור, היה קראשינג, הבנו שאנחנו מסוגלים לעשות את זה, יצרנו להם תוכניות עבודה כמובן וכאלה, והתחלנו לעבוד. הם יכנסו לארץ במרץ 18, עד יוני בעצם הכנו את כל הדבר הזה, יצרנו לרודשואו מאוד גדול בשוק, וספוטיפיי, אני לא יודע אם אתם זוכרים, ב-2018, נדבר לפני הקורונה. אלון, בטוח, אני זוכר. אז עפו. תקשיבו, ספוטיפיי נכנסה, היה פה טירוף, היה פה טירוף. אני ממש כאילו התרגשתי, כאילו שקלתי קעקוע, כאלה, בסדר? והיה מדהים, אבל אחרי כל הרואות שאומרו כל השוק, בסוף הבנו ש... טוב, זה לא שיש ביקושים, זה לא מספיק. אנחנו היינו בטוחים שיאללה מגניב, יש לי ספוטיפיי, שלום, בואו נשים פה איזה... Welcome to Israel. בדיוק, בואו, נקחו את הכתובת האתר, תשלחו לי מייל, אני אשלח לכם הזמנה ונעלה. פה זה הזוי, הזוי פה, לאט, איזה לאט. מה גם שחשוב להבין שספוטיפיי היא לא רק אודיו, אלא גם יש מוצרי וידאו ובאנרים ומוצרי תוכן, ואתה בא עם מלא API ומהלכים מטורפים. וגם רק שוב, וגם כשאתה באפר של ספוטיפיי, בישראל, אני כאילו משתף את המאזים קצת באתגר הכפול שלך מבחינתי אז כיזם. שוב, עם ספוטיפיי, עם כל הכבוד, עם כל השם שלהם והכל, בסוף הם נמדדים ביוזרים באותה מדינה, בטריטוריה הגיאוגרפית. ובאותה תקופה, שזה רק התחיל, טבעי שרגע, עוד אף אחד לא עשה אונבורדינג כמעט, כאילו יש בקטנה, וצריך מיליונים. יש באז גדול, אני אגיד לך יותר מזה, אבל אסור לי להגיד כמות יוזרים.
מה זאת אומרת? אסור לך לחשוף אותה? למה אתם חושפים בדוחות שלכם? מה אתה? לפעמים... אה, משחק לי אותה. לא, מה זה קשור אליי? אני אסביר לך. אנחנו לא חושפים... קודם כל שיהיה ברור, כמות המשתמשים היא ידועה, היא כמובן... היא חשופה בדיווחים, נו? המשתמשים העולמית, גלובל, בסוף ספוטיפיי מתייחס את עצמה כאל פלטפורמת גלובל, תכף נדבר על הפודקאסטים. אחי! רגע, רגע. רגע, אלון, תתערב. אנחנו מדברים על מערכות של, זה נקרא JWI, Global Web Index, שהם בעצם בודקים את מה שקורה בישראל, והם אלה שמספקים לנו את הנתונים של, נקרא לזה את הבקן, את מאחורי הקלעים. אבל זה מורכב. זה תהליך מורכב, אני יודע שאלון ככה רגיש, כי הוא כל הזמן הוא כזה... לא רגיש בכלל, אחי, אני גרמתי לתקרית, אחי, גרמתי לתקרית בינלאומית, אחי, לקחתי נתונים מאדיו, פרסמתי את זה בספוטיפיי למוזיקאי, לקהילה שעשיתי, אחי, והדבר הזה גרם... אחי, הדבר הזה... לא, בקטע טוב, סתם בתמימות, כאילו. מה, אני בתמימות? הוא תמים. אני בתמימות? הוא תמים. אני נסה לעזור לך. לא, לא משנה, חשפתי נתונים, אבל קיבלתי ממקור מהימן, אחי, וזה עשה פיצוץ, דיברו, היה פה בלגן. רגע, מה אתה בא להגיד? שעשית לדרור בלגן, מה אתה מתגיע? לא עשיתי בעיה, זה שכל התעשייה לזנב שלי נהיישם, אני מפרסם דברים שהם מוכחים. בקיד זה, אתה בהסכם שלך קטע, אבל. זה היה קטע, כי זה הדגיש נורא את הפער הזה, תקשיב, זה הדגיש את הפער בין המידל איסט פה, הישראל, לבין העולם. אתה יודע, בסוף זה מדובר בפלטפורמות ענקיות. אתה לא באמת הולך היום לאינסטגרם, שואל, תגידו, כמה יוזרים יש לכם בישראל? אלמת, אלמת, תגיד לי בדיוק כמה, בסדר? כן. יש דברים שאתה כאילו... גם אנשי ספוטיפיי, לפחות בשיח איתנו, כשותפים שלהם מסחרים, היו כאילו, טוב, מה הם? אלון הוא כמו אגדי וילצ'רסקי. חבר'ה, אני חייב להגיד את זה, ולא אכפת לי אם אתם... אתה אגדי וילצ'רסקי שמוחה נגד ספוטיפיי. אגדי וילצ'רסקי, אז מי אתה? מושון? מי אתה? לא, אני חייב להגיד, ולא אכפת לי, תסכים או לא תסכים, אני חייב להגיד שספוטיפיי ישראל, בתחום של המוזיקה, זה עכשיו פודקאסטים דווקא סקייל יפה, הולך יפה, בתחום של המוזיקה, ספוטיפיי ישראל הכי קשלה ביג טיים, וגם על הזן שלהם, כי זה אין פה רבי נוסטרים אחי. במה אתה מדבר? באיזה ההתנהלות, הרי אין לי בעיה, ההתנהלות של הגוף עצמו, אחי, מול האנשים שמייצרים את התוכן, יפסי, אחי, אין הסברה, אחי, יש פלטפורמה, יש עסק שעובד עכשיו בישראל, יש זכיין, whatever, קרא לזה. אין שום הסברה, אחי. אני מדבר איתך על הלקוחות המשלמים, אבל לא מהצד של המאזינים, מהצד של הפודקאסטים תוכן שדרום מדבר עליו. אתה מדבר על היוצרי תוכן? על היוצרי תוכן. היוצרי תוכן בישראל. פודקסטרים, מי? בספוטיפיי, אחי, אין להם שום אינפורמציה, כלום. רגע, הפלטפורמה. אני גם... חייבו, לא מעניין אותי מה שתגידו, אני לא בא פה לזה, אני... רגע, מה זה, פיץ' מוכן? מה לא... אף אחד לא אמר כלום, אז מה לא מעניין אותך שתגידו? לא אמרתי כלום, אחי. תוציא את הכרטיסייה. אין הסברה, אין שום סינכרון, אחי, בין הצד שלישי שמפיצים את התוכן, הדיסטריביושן. נקודה אני אגיב, תקשיב. לא, אין בעיה, יש בלגן שלם, כישלון שלם מבחינתי. ארבע שנים, אחי, בשביל להסביר לבן אדם איך להעלות תוכן וכמה זה הוא מקבל על זה, ומי מדבר איתו ומי יכול לפנות לפנייה טכנית. ארבע שנים ואנשים עוד לא יודעים מה לעשות, זה לא כישלון של הצרכן, אחי. זה כישלון של מישהו, עכשיו, זה... אפשר שאלה, אחי. לא אכפת, וזה בסדר, לא? אלון, נעימה, גיל, אתה יכול לא לערוך את הקטע שאני דופק לו את הבקבוק הרק על הראש ושובר אותו? לא, אני אגיד לך למה. תן לו פאקינג לענות. דרופ דה מייק. אם אני הרמתי את הכל, זה אומר שאתה מדליק אותי היום בקטע טוב. רגע, רגע, קודם כל אני הייתי בטוח שזה יקרה, יהיה לי פה איזה כיפה אדומה על הסיפור הזה, אבל תשמע, אני רוצה להגיד לך משהו, לא רק אליך, למאזינים בכלל. אנחנו... לא מתעסקים בארטיסט. דיברנו על זה. אנחנו לא באמת יודעים. אנחנו דרור מהצוות של אדיו, כן, נכון. אנחנו כשותפים עסקיים, ולכן אני גם לא מוסמך אפילו להגיד את זה. אני מחזה דווקא כ... לא מפנה את זה אליך גם. רגע, רגע, בסדר, הכל בסדר. לא, לא מרגיש מגננה, הכל טוב. לא, בדיוק. מה שאני מנסה לומר זה ש... כל מה שאתה אומר הוא מדהים, אבל הוא לא מסתדר עם הטרנד המטורף של הפלטפורמה בישראל. אתה אומר, איך יכול להיות שעם כל הנגיד זה וזה וזה, והדבר הזה צומח וצומח וגדלה. אתה יודע שיש את ה-TGI, אתם מכירים את ה-TGI? המחקר שם איזה? כן. אז TGI פורסם השבוע. תסביר למי שלא יודע. TGI הוא מחקר שיוצא מקנטר מדיה גרופ של TNS מחקרי שוק. לא, אמרת עוד מלא ראשי תיבות. יחביר פועל עם פועל. תראו, אתם מכירים את קנטר ו-TGS, נכון? חברת מחקר. תעשה בפשוט למאזינים שלנו. TGI זה מחקר שבעצם יוצא כל פעמיים בשנה ומתפרסם. יש לו עם כל חצי שנה, הוא מחקר שבודק בעצם בערך על התנהגות צרכנית בישראל, הוא חלקו, הוא עד לפני לא מעט שנים. המחקר.
רגע, לשים כוכבית, לא משנה, okay. הוא היה מחקר באמצעות יומונים, בסדר, קיבלת פתאום יומן כזה בדואר של איזה 300 עמוד, והיית צריך כזה, ממש ככה, עם עיפרון לזה, ועכשיו הוא הפך להיות גם יותר עם פאנל אינטרנטי שמלווה אותו. בקיצור, שאתם רואים נגיד את כל הקמפיינים של ישראל היום, העיתון הנפוץ במדינה, לפי TGI, בדיוק זה המחקר, אז גם ה-TGI מסתבר בודק, כן, הוא בודק גם את העולם של סטרימינג אודיו. הוא שואל שאלות שיש לי הרבה מה לומר עליהם, אבל בגדול הוא שואל שאלות כמו האם אתה מאזין לפודקאסטים. אז בסקר האחרון שפורסם לפני שבוע, הגל האחרון, מדברים על כמעט 30% מהאוכלוסייה. הבוגרת בישראל אומרת שהיא מאזינה לפודקאסטים. שאלה היא באיזה תדירות. אגב, 29% מאזינים משתמשים בספוטיפיי, בסדר? עכשיו ואז באים תחנות הרדיו, אומרות, רגע, אבל לנו יש רייטינג ורייטינג ורייטינג, ואת אומר, וזה חשוב לי לענות על הכל בכלל הנושא של, של יוזרים ושימושים. בסוף שמותג מפרסם, הכל מדיד. הוא יודע כמה אוזניים הוא הגיע. הוא יודע כמה חשיפות הוא שידר. הוא יודע לתרגט אזורים. הוא יודע לתרגט מאזינים באמצעות המובייל, שגם רואים ולוחצים על הבאנר הזה. זאת אומרת, שאנחנו מדברים על עידן שבו הכמה הוא לא האישו. האישו זה הריץ', זה הפריקוונסי. האישו זה הקונברז'ן והאנגייג'מנט. זה הקונברז'ן, זה האם באמת יש פה ROI למפרסם? האם המפרסם מגיע להשקעה? אם הוא מרגיש אימפקט, מאוד פשוט. ולכן, הדיונים של בין תוכן לבין מסחר, אני אומר, לא יודע, אני יודע זה עובד. זה עובד כי אני רואה את כמות היוזרים, היא מטורפת. אני חושב, כן, אני חושב, ואגב, ההזנה הממוצעת בישראל היא 145 דקות ביום. וואו, קודם כל זה מהמם, זה שעתיים וחצי ליוזר ממוצע ביום. אלון, וגעת בסור הנושא הזה כי הוא משעמם את התחת ואני רוצה לדבר עליו. למה? תקשיב, הפילוח של השוק, אחי, של הפרסום בסטרימינג, בספוטיפיי, הוא מטורף, אחי. משתמשים לך גם בפלייליסטים ממותגים שהמאזין הרגיל מקשיב, אתה יודע, וורקאוט מיוזיק. אוספים נתונים, אחי, לאנשים בשעות היום מסוימות, כדי שאחר כך יוכלו לשווק לך פרסומת בפרסונליזציה מושלמת. כל עוד בחרת להיות במודל הזה. בוודאות. בוודאות. לא, לא, אני ההפך, אני אומר, אני אוהב. דרך אגב, בגוגל, סתם את זה, זה הרבה יותר אגרסיבי, לצורך העניין. אין לי שום אפשרות לבחור במודל, ואני אוכל את הלוקסים לפנים של הפרסום, והכל בסדר. לא, אני אומר, ספוטיפיי עוד עדינה ביחס לאחרות. היא עדינה, אבל זה ברמת אינטליגנציה של ה... להבין את היוזרים. להבין את היוזרים, זה כמעט כמו פרודקט פלייסמנט בסרט, אחי. הצרכן לא מודע, לא, הוא לא, זה לא מפריע לו, הוא לא מודע, הוא לא יודע, אחי. זה כאילו השעונים בג'יימס בונד. אפרופו פרודקט פלייסמנט, אם זאת קצת הרעה. אל תזיין לי את השכל הפרודקט פלייסמנט. זה נגמר מהר פה אצל כבודו. תזוג לאורח קודם, מה אתה... הכל בסדר, יש לי. לא עבדת בווגאס בקזינו אף פעם? בוא נה, הכוס לא מלאה. אתה לא יודע, נותנים לאלה שזורקים את הז'יטונים, קודם כל אלכוהול, משקיעים אותם. אחרי זה לצוות. איזה רע. אני כבר משקיע. בוא נה, אני מרחם על המאזינים שלנו. איזה רעש. איזה רעש, חבר'ה. אנחנו כרגע מעל ניירובי, הקפטן אמר. איזה ניירובי, אחי. הנה היה פה גם שקט, הנה היה פה גם שקט, ראיתם? זה יחסי מאוד. שמעתם? אז בקיצור, התחלנו לעבוד עם ספוטיפיי. כן. ואז גם נפלנו התובנה במקביל שהכיוון שלנו לעולם של תחנות רדיו הוא לא רלוונטי. אנחנו צריכים ללכת לנרטיב ולכיוון של הטוק רדיו החדש, שזה הפודקאסטים. אופה. ואז הבנו שהפודקאסט גם מייצר, קודם כל, אני מכור לפודקאסטים. כמו כולנו. אני חושב שזה פשוט מדיום מדהים, ומי שחושב שזה תוכנית מוקלטת שהוא שומע טל ואביעד בספוטיפיי, זה לא זה פודקאסט. לא פודקאסט. חד משמעית. בדיוק. אז פודקאסט כמדיה הוא מדיום חדש, יחסית, ביחס להרבה מדיות אחרות. ובכלל, תמיד שואלים אותי למה אני אוהב אודיו. אז אני חי אודיו כי זה המדיום היחיד שאני יכול לעשות איתו עוד משהו. יכול לנהוג, אני יכול לרוץ, אני יכול לקפל כביסה. אתם לא מכירים את כל הז'אנר שמקפלות הכביסה או מקפלי הכביסה. לא בקטע, הצבעת עליי בקטע שמקפלות הכביסה, אני פחות בקיפול. למה? אתה מקפל יפה. אני חזק בקיפולים. למה? אתה מקפל יפה. אני בלהכין מדיח, דרך אגב, שם הפודקאסטים החזקים שלי. בבקשה. זה סוטה? לא? להפך. מה, סבבה. אני מכין אוכל, כשאני מכין אוכל לילדים, וזה, קציצות, עניינים, אני עם פודקאסט. אחי, הוא בנתונים, הוא ייתן לך 26% מהמאזינים בספוטיפיי עושים מדיח. קודם כל, אנחנו שנים הנתונים האלה גם, נכון? אנחנו קוראים את הטרנדים, זה מרתק. בדיוק, עכשיו יותר מזה, נגיד, האזנה לפודקאסט בארץ, אגב, לפחות היחידים שמוציאים נתונים זה ספוטיפיי, בסדר? כי גוגל פודקאסט ואפל פודקאסט לא באמת יודע כלום. גם לא דיזר וסטיצ'ר וכל אחרות. אבל לפי ספוטיפיי דווקא האזנות בארץ הם דווקא בשעות הערב והלילה, ולא רק בדרייב, הרבה ספורט, ספורט. הרבה ספורט. אגב, ספורט, ספוטיפיי, שמעתם השבוע שבקטנה... מה?
לא, חסות על ברצלונה, ברסה. אה, וואי, לא שמעתי, אמרת לי את זה קודם, מטורף. מה, תגיד, מה? 280 מיליון יורו. אני עכשיו עם החולצות של ברצלונה? משהו זה, כן, שמו, זה חתיכת... אני רוצה רק לתת את הטייק שלי על ספוטיפיי מהצד, כהכי אובייקטיבי, גם כיוצר תוכן שם שנים כבר, וגם כמאזין חינמי. קומבינטור, כמו שאלה נוהג לקרוא לי. חינמי גאה. רק השנה הוריד את האפליקציה, אומר לך פה. אחי, אני חינמי גאה. אני דוותי עם ספוטיפיי, שאתה לא יודעת מה זה, מכיר את אלה? אני יעצתי אליהם בענייני הקלטות, אודיו. אודיו. העניין הוא כזה, שוב, אני גם מאוד אוהב להסתכל עם העיניים של היזם שבי, מצד הסטארט-אפים, וגם, אתה יודע, יש לי את שתי הרגישויות שם, וגם מצד תוכן, וגם פודקאסטים ומוזיקה בכלל. זה מדהים לחשוב ולראות שמי שהמציא, למי שלא יודע, מי שהמציא את הפודקאסטים זה סטיב ג'ובס ואפל. הם המציאו את הפורמט. אוסול, אוסול. מסכים. אי שם. במבנה קצת אחר, אתה יודע, יאו לפני גוגל כזה, המציאו. למה פוד, למה פודקאסט, אייפוד, עניינים, היה פה חיבור לאפל, הם מכיר את זה. וסטיב ג'ובס דחף את זה באמת, אבל זה מדהים לראות חברה כמו אפל, שאני הכי מעריץ בעולם, גם מבחינת הברנד והמהלכים וההנהגה והמוצרים, שכבר היה להם את הכל בידיים, את היוזרים, את האקוסיסטם, אתה יודע, את הסטרימינג, את האייטיונס, כאילו הכל, ובאס איזה סטארט-אפ פאקינג קטן משוודיה, את הסטארט-אפ הכי שלוש חבר'ה גראז' כמו בסרטים, בסיפורים, והרים את הדבר הזה שהוא הצליח לנצח אותם, ואתה יודע מה מצחיק? קראתי לא מזמן, דרור, שספוטיפיי מנצחת, הרי לגוגל ולאפל, מה אירון? יש להם חנויות הורדת אפליקציות, הם היחידות, הם המון הדואופול העולמי. נכון. גוגל פליי, ואפ סטור, וספוטיפיי בשניהם עקפה את ההורדות, את, כאילו, את אייטיונס ואת... ואת גוגל פודקאסט. אתה מבין מה זה אומר? זה כאילו בנקודה אחת. אני אגיד לך מה, גם יש פה עניין גם של פוקוס. בסוף כחברה. אני מסכים איתך לחלוטין. ואתה יודע, זה כמו כש... אני לא יודע אם אתה זוכר, או אתם זוכרים, המפעילים הסלולריים בארץ, היה גם שירותי מוזיקה. המיוזיק זה היה תקופה שאני קורא לה לייזר דיסק, אתה יודע, דברים... המוזיקאים עדיין השתמשו בזה, אז נכון, זה בזמן, לא. הורדות של רינגטונים וזה, ומיוזיקס. עוד לפני שירותי ערך מוסף, גם הם נתנו שירותי מוזיקה, נכון, זה היה... הם נתנו שירותי מוזיקה, היה לך סלקום ווליום, עד לפני שעה. וואי, נכון. עכשיו, אז אתה בא ואתה אומר, זה לא רק העניין של מי מנגיש את המוזיקה, יש פה עניין של פוקוס של חברה. אני חושב שזו הסיבה גם שספוטיפיי מצליחה. קטונתי, כן? כן. אבל הפוקוס שלה זה בלהיות פלטפורמת האודיו נאמבר וואן. בעולם. וזה כן. מה שמתעסקים. אז אודיו היום זה מוזיקה, אנחנו שולטים שם. אודיו זה פודקאסטים, אנחנו שולטים שם. אנחנו נרכוש במיליארדים תוכן אקסקלוסיבי. מי עושה את זה? אף אחד לא עשת מה לכם. עכשיו בסוף כן. אפל באמת, הג'יינט הזה. כן, החברה עם השווי הכי גדול. היא יכולה לייצר לך יופי של דיסקים ולהחליף לך מוזיקה ותת לך את האלבומים שאתה אוהב, אבל היא לא חברת מוזיקה. נכון. היא לא חברה שמנגישה את זה. היא באה ממקום יותר של יוטיליטי. היא באה, רוצה דפשמון, תחץ פה פליי, תשמע. בסדר? וראינו, עכשיו הם קידמו את ניל יאנג, כי ניל יאנג החליט לעזור את זה, מגניב את זה. אז אני מחבר לך רק עוד טייק שלי, אני בטוח שאתה תתחבר, אולי גם אלון, אבל סתם זרקתי אולי גם אלון. סתם כדי להדליק אותו. יש לו מעברונים כאלה. לא, זה נקרא חפירונים. בא מה-70s, בא אלה. זה חפירונים, זה מה שאוכלים לפני הכניסה לאולם. חפרטיף. אתה רוצה חפירון סיגר? זה סיגר, זה פסטל. חפרטיף. אני רוצה פסטל. חפרטיף. אתה איש חולה. מה הפסטלים? את צרבות, דבר. איש חולה. תובנה מדהימה, אבל... ונסכם בה, כי יש המון טייקים על ספוטיפיי ואיך הם עושים, ולאן הם רוצים ללכת. אמרת וידאו, זרקת. אני התעוררתי לפני שנה יום אחד, פתאום רואה את רוגן אחרי ההסכם, עם פתאום נגן וידאו בתוך ספוטיפיי, ואנשים זה עבר להם כזה, אה כן, ובשבילי אני אמרתי, וואו. מה, אנשים לא קולטים שספוטיפיי טוענת לקטר פה, להיות הלייקרס עכשיו? אני לא יודע. רגע, אני אגיד לך, זה טייק שלי, טייק שלי. אבל תסיים אותו. דבר. הוא לא יסתיים לעולם. זה שהם נכנסו לוידאו אומר משהו על המחשבות שלהם, להסתכל לא פחות מיוטיוב, זה אחד, אבל יש להם מחשבות מאוד מאוד גדולות כחברה בינלאומית. מה שבא להגיד, אני חושב שהאינספיריישן פה הוא, חבר'ה, באו שלוש יזמים בסוף קטנים, בלי קשרים, בלי שם, בלי כלום, והצליחו לנצח את אפל ואת האחרות. מה שמראה לנו שיזמות אמיתית תמיד יש לה מקום, זה מה שרציתי להגיד. יש שאלה לדרור או משהו? רגע, לא, אני חייב להגיד. ראשית,
כן. ראשית, כל מה שאנחנו מדברים נגיד על ספוטיפיי, זה באמת מסתכלות מהצד, אנחנו לא באמת הרי יודעים מה קורה וכאלה. אני כן יכול לומר לך שחברה שהשקיעה 100 מיליון דולר בג'ו רוגן. רק על רוגן, גימלט 250 וכו'. בקטנה, בוא נסכם שהם השקיעו איזה מיליארד דולר בשנתיים האחרונות, על העולם של הפודקאסטים, ובצדק אגב, הם לקחו פוזיציה, הם אמרו אנחנו רוצים להיות פה לשלוט ולקחת ולהוביל, ואגב זה עובד, 60% מהתעבורה לפודקאסטים בישראל היא דרך ספוטיפיי. אז זה עובד. עכשיו כן, כשהם רכשו את ג'ו רוגן, באותה תקופה ג'ו רוגן הוא חיית יוטיוב. הוא חיית וידאו. נכון. ולכן... בשבילו הם פיתחו את הפיצ'ר. בדיוק. עכשיו תבין עד כמה חברה שהיא נורא מפוקסת אודיו, אומרת רגע, אני רוצה גם לתת את ה... להנגיש את זה גם למי שרגיל לצפות ברוגן ולא רק לשמוע אותו. ואני רק אסיים במשהו אחד. זה גם מה שיפה בפודקאסט. הוא מדיום בלי גבולות עדיין. עוד אין לו גבולות. ראיתי אנשים שקוראים טקסטים שרן לוי כותב. מה? וואו, לא שמעתי על זה בחיים. ראיתי, פגשתי. ראיתי אנשים שאוהבים לצפות. תראה את עומרי כספי. אנחנו עובדים עם עומרי כספי, עם הפודקאסט שלו. הוא אגב, באמת, זה מדהים לראות הנתונים שם. אגב, גם להסתכל ביוטיוב, תראו. מה זה, הוא יבוא אלינו ויספר לנו פה, אחי, בקרוב. יאללה. אז עומרי יש לו פודקאסט מעולה, ואנחנו אחראים על כל הפעילות המסחרית, עם פורד, עניינים, פינה, זה הפינה של פורד, וזה אנחנו. ואז אתה רואה שיש לו דווקא, ואתה יודע, אנחנו רואים את כל הנתונים, אז אתה יודע למקבל שיש לו לא מעט צופים לצד מאזינים. לדעתי יותר צופים. ביוטיוב. לדעתי יש יותר צופים, הוא עשה שם משהו קצת שונה, המודל שלו. רגע, ואז אתה אומר, רגע, הוא עשה משהו, או שבכלל המדיום הזה, הוא עוד לא סגור. ברור שהוא לא סגור. לא יודע, יכול להיות ש... עכשיו, אנחנו מדברים פה על... אתה יודע, עוד משהו מגניב, אנחנו מתעסקים בהרבה פודקאסטים שיווקיים, בדיוק יצא, אני חייב להראות לכם את זה, פודקאסט העונה השנייה של הינפלופולוס 2. מה זה? מחשב של מחלה. זה סוג של... או הר בטיבט או משהו. מה זה? היפנופולוס 2 זה הסדרה השנייה של BMW, שיצרה פודקאסט שיווקי לעצמה. וואלה. State of the art. עכשיו. באנגלית? באנגלית. מה תוכן? שווה להשקיע זמן מהחיים? דרור תיזהר ממני. אני הולך להשקיע זמן מהחיים. ממליץ. קודם כל, יש לך זמן, תשקיע. BMW present. זה איום. אבל קודם כל, BMW כחברת רכב עולמית, בכלל הסתכלה על הפודקאסטים, אומרת, רגע, יש לי פה הזדמנות. אני רוצה להיות גם פאבלישר בתחום הפודקאסטים. מה התוכן? חזק. מה התוכן? התוכן זה סדרת מדע בדיוני, מותחן מדע בדיוני. הופק. הופק? שהופק כבר העונה הראשונה שלה זכתה באיזה... לא, זה כאילו לא פודקאסט אנשים מדברים, שאנשים לא הבינו. לא, די עם הטוקינג. עזב את החפירה. לא טוקינג. עזב, ממש תסקית. אני לא יודע, אני מכיר את זה, אני יודע בדיוק. גדלתי על רשת. גימלט והרבה רשתות בעולם התחילו להפיק, ממש כמו שמפיקים סדרות לאפל טיווי, מפיקים פודקאסטים כאילו שהם מתוסרטים. והחדשות המעניינות בעונה השנייה זה החיבור לעוזרות הקוליות ולאלקסה, שאתה יכול דרך הוראות פקודות שלך להשפיע על הסיפור. על העלילה, וואו, אינטראקטיבי, בקיצור באודיו. בדיוק. וואו, מרתק, לא שמעתי את זה. אז אתה אומר, רגע. מה זה חזק, אחי, זה טיל. בדיוק. אז יש פה גם את הברנד שעומד מאחורה, הוא כמובן מי שמאזין דרך הרמקולים המיוחדים, העוזרות הקוליות והמערכות של BMW ברחבים בדיוק, וגם העוזרות הקוליות וגם אלקסה וכל זה. ואז אתה אומר, רגע, יש פה בסוף סטורי טיינינג, יש פה סיפור טוב. זה המהות אגב של פודקאסט לדעתי טוב, שאתה יכול... חד משמעית. אני תמיד אומר, I saw it on the radio, בסדר? שאתה רואה אותו. אתה לא באמת שומע אותו, נכון? כמו ספר שאתה מדמיין את העלילה בראש, מייצר עולם. אז זה המהות של פודקאסט טוב, כמו כל סיפור טוב, וכשאנחנו כחברה רואים את ההתפתחות של זה, אנחנו רואים בונה, חייבים להכניס לשם תהליכים של מסחר. מוניטיזציה. אין מסחר, אין... בואו, חייבים מסחר. דרור, אחי, רגע, רק בשביל... שוב, נתתי פליי. לא, אני אומר מדהים. דווקא נחמד, מה אתה עושה? אני אגיד לכם למה, אני אגיד לכם. בסוף דיבר ברצף, שתי דקות. אני היום מייצג את המאזינים, כי כל מה שדרור אומר, אני אף עליו ברמה אישית, וגם אתה, אלון, אנחנו מאוד מחוברים, כי אנחנו חיים את זה גם כיוצרי תוכן, בסטרימינג, כן, שנים, אנחנו חיים את זה. אבל הרבה מהמאזינים שם, באמת, חשוב להבין, הם לא מבינים, כי זה דברים סופר אינובייטיב, מה שהוא מדבר, או דברים מאחורי הקלעים, וסתם אני אומר, לצורך העניין, שאתה אומר, כאילו, על המוניטיזציה, אני אתן דיסקלמר ותאשר, או תאשרר, או איך שקוראים לזה, בארצות הברית, זה מאוד מאוד מקובל,
חסויות ופרסומות, דרך אגב, בקולו של השדרן עצמו, כמו שסתם, נגיד אנחנו עושים פה פתיחה לטריו, אז בארצות הברית רוב הפרסום החזק בפודקאסטים הוא, גם ג'ו רוגן עשה את זה שנים. Listen guys, I want to... First... גם קונן בריין. וגם, ודרך אגב, וגם מלא קטנים, medium size או small size, אבל small size בטקסס, שזה יכול כמו כל ישראל. למה לא? לא, אני אומר, מתפרנסים מזה, חשוב להבין שבארצות הברית זה סופר מקובל, ובארץ זה עדיין רק מתחיל להיכנס. זאת אומרת, זה... אז רק שתדע ש... אמרת... אתה רוצה נתונים? אני אתן נתונים. אני באתי עם נתונים. שגר. אני בן אדם שנתונים. בא עם מספרים אחרי. אני בן אדם בא עם מספרים. הבן אדם בא מוכן למספרים. תן לי, תן לי. כמונו בא לא יודעים מה זה. Give me the numbers. אז רק שתדע שלפחות המחקרים מראים שבחמש שנים הקרובות שוק הפרסום האודיו דיגיטלי ובפודקאסטים יחצה את $9 מיליארד. מדהים. גוגל הגדולה נכנסת לעולם האודיו, בסדר? בצורה מאוד מאוד... מה זה אומר? היא שם והיא עושה את זה בצורה גרועה עד היום? לא, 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 אני מדבר בעולם האודיו כגוגל מנג'ר, כפרסום אודיו דיגיטלי, זאת אומרת, גוגל עד היום לא הייתה בעולם האודיו. איפה, בגוגל פודקאסט? לא הבנתי. מה, בגוגל אדס? כאילו, פרסומות? זהו, מה אתה אומר? בכלל, אם אתה היום רוצה לעלות בקמפיין בגוגל, אתה יכול לפרסם בווידאו. גוגל אדס, אני יכול לעשות אדוורד סרצ', אני יכול לעשות יוטיוב. סבבה. אתה יכול באנרים? נכון. בוודאות. אפיליאט נטוורק. אתה יכול SEO? כן. אתה יכול גם אודיו. אוקיי, הבנתי, סבבה, סבבה, הבנתי. אז כשגוגל מכוונת לעולם האודיו, מבינים שיש פה באמת תעשייה ענקית שהולכת וגדלה. וכן, אתה צודק, רוב הפודקאסטים, גם בישראל יש לא מעט, שעושים פרסום נייטיב. דרור, בוא. אנחנו קוראים לזה בייקד אין. בוא נגיד את האמת על ישראל, רגע, דיסקליימר קטן, אחי. רגע, דיסקליימר עם הרק, שנייה. תן ספונסר שיפ. הפודקאסט בחסות דרור גנות, שהצליח להגיע לפה על קורקינט ולשתות איתנו. מי מחלף גנות? אופה. רגע, מחלף גנות שלך, אחי? מוניטיזציה יש? אתה יודע שהייתי, שהמשפחה שלי היה לוסטגרטן. קודם כל נשמע כמו בירה בלגית מדהימה. נכון, אבל זה לא קשור לבלגים, קשור לפולנים, אבל לפחות חצי. והחלטנו להברט, ואז אמרנו, אוקיי, גארטן זה גנים, גן, גנים, גנות, והם אני אומר לילדים שלי, אני אומר, יש לי מחלף, יש לי... האמת היא? יש לי מושב, אתה יודע, יש לי כבר נכסים פה. האמת היא שהיום השמות של פעם יותר מגניבים. האמת, אני איתך? לוס גארדן, אחי, אתה נכנס לכל אירוע במונקו. לוס גארדן, קצצה. תזמין אותי, אני עדיין... אני אשקול את זה. אני רוצה להרים, אחי, על הדרך, אמרנו, דיברנו פודקאסטי ואודיו ברנדינג ושיט כזה, אני רוצה להרים לבר, אחי. איזה בר? בר, אחי, שעשינו לו קצת ייעוץ, אחי, לסטארט-אפ שלו, אחי, שהם עושים עכשיו איזה, יש להם איזה פיילוט מגניב שרץ, לא יודע, מי ש... אתה בקשר עם בר? כן, בטח. אליפות. כן, אז להרים בר, אני לא זוכר את השם המשפחה שלו, אבל בר... אז תתכונן לפני הפרק, יא סתום. לא משנה, בקיצור, בהצלחה בזה. יש לנו בן אדם מדהים, אחי, שעושה עכשיו, יש לו איזה... לא, את האמת, סטארט-אפ סופר חלוץ. סטארט-אפ חזק. אז מדהים. קשור לפודקאסטים. אז תבין, שאני מאזין לפודקאסט, אני מאזין בגלל שזה איזושהי קהילה. לפי תחום העניין, למשל, אני מאוד אוהב מוזיקה, אני מחובר לעולם של מוזיקה, אני מאוד אוהב את שני חבר'ה, אלון, חגי, שמעת? בר שמרלינג, רק תסבר שמרלינג. אני מאזין למיוזיק ביזנס, כי זה פודקאסט מבחינתי מושלם. עכשיו, בסוף, לא רק אני שם, לא רק אני שם, יש עוד אלפי מאזינים שמאזינים לכל פרק, ואז אני אומר, רגע, ולמה שזה לא יהיה עם ספונסר? למה שלא נתחיל להכניס פרסום לתוך הפודקאסטים? עכשיו, זה נכון, יש פרסומות שהם, אנחנו קוראים לזה baked in, הם native, זאת אומרת, ממש יש בריף. אתה מקבל בריף, אתה אומר, הפודקאסט הוא בחסות עוגיות חמה צרפתיות. כן, סטייל רוגן או... חבר'ה, אתם רוצים... בואו נסגור עסקה עכשיו על השולחן בלייב, חברים. מה זה הדיבורים האלה? עסקה עם דרור נסגרת מאחורי הקלעים. זה מאחורי הקלעים, לא? זה לא איתי, זה עם הצוות שלי. זה עם נוח, עכשיו אגיד לך זה עם נוח. תתכוננו מפרק הבא, חברים. תקשיב, אני רוצה להגיד לך מה... הפיצה של אבי. הפרק בחסות פלפליקו, הפלאפל הכי מפחיד, עשוי מחומוס 100% חומוס. אתה יודע מה? בוא קבל תובנה. כן. הרדיו האזורי היה מאוד דומיננטי ב-20 שנה האחרונות. כן. ואז אומרים, רגע, מה קורה פה עם באמת העולם האזורי בעולם שפרסום? ובאמת, מי ש... הרדיו האזורי כפלטפורמה, היה אמור לתת לאותו פיצה USA בפתח תקווה את המקום שלה. בסדר? ממקום טוב, ממקום שיש מקומון ויש גם רדיו וכאלה. ובאמת רואים את ההשפעה של הכניסה של גוגל לתוך הדבר הזה. כי היום אותו בעל עסק, אתה יודע, אם תדבר עם חשמלאי, אתה תראה אותו אומר, תשמע, פעם אולי הייתי אוסף הרבה כסף לעשות קמפיין ברדיו האזורי. היום הוא קונה בגוגל, קמפיין חודשי, יודע שהוא שם 15,000 שקל, מייצא 30,000 שקל. יש לו דאטה, אבל... נכון? וזה...
הכל משתנה. אבל אתה יודע, תמיד מדברים על זה. תשמור שנייה, לא, מדברים על זה. הצרכנים מפתחים גם אבל חומות של מגננות דרך לפרסומות. זאת אומרת, האינטליגנציה בפרסום חייבת לעלות פה כמה שנים הלאה, כי... יש לי תשובה לך, בשביל זה, על זה בול על פודקאסטים. הבאנו את דרור, אבל בדיוק דבר על זה, אני לא יודע. כאילו, אתה רוצה אתה לענות לי? כן, כן. וואלה, אוסול, אני רוצה לענות לך מפחיד. מה, איזה, לא, קודם כל לא שאלתי, כלום. אני רוצה שיהיה. אני אגיד לך משהו שאני חי אותו, ודרור, חייתי אותו. לא, צריך להיות חכם פשוט, זה הכל. חכם אני לא. חייתי אותו תקופה, דרור חכם בטוח. נו. וממך בטוח, נשתנו ביחד, אחי. בקיצור, אני זוכר מחקר שראיתי לפני חצי שנה בפעם האחרונה, עקבתי אחריו, אני חושב שנילסן העולמית, על פרסום בכלל, על מרקטינג בכלל, אז, בפעם האחרונה שאני ראיתי, מכל המרקטינג סטרימס, או כאילו, אדברטייזינג, יותר נכון, פרסום, הוכח והציגו שהמנחה בפודקאסט, ואני אומר לך, כולל טלוויזיה, כולל דיגיטל, מה שאתה רוצה, בסוף מנחה בפודקאסט, שבקול שלו, כמו רוגן שדיברנו, אומר, "Hey guys, listen up before we begin the show, I just want to say..." זה בעברית. אהלן, חבר'ה... Hey guys, before we begin the show, so we want to... מה קורה, אחים שלנו? בקיצור, שהפודקאסטר בקולו מדבר ומוכר, משווק את החסות של המותג למאזינים שלו, זה הכוח ההמרה הכי חזק ביקום, וזה היה מדהים לראות את זה. אני איתך. לא, זה הדהים אותי ממש, דרור. זה הדהים אותי. אני אגיד לך גם, תראה, בסוף שאתה מאזין ל... אתה חי מישהו מאות שעות, מה זאת אומרת? אתה חי איתו. אז אתה מחובר אליו. לגמרי. האמת, זה גם חשוב לך שהוא יצליח. בוא נה, הוא השקיע עכשיו, הוא כתב עכשיו על מכונה. תומך בו. בדיוק, ממקום של תמיכה, מקום שבו חשוב לי שיצליח. כן, זה מעניין. ולכן זה גם מאוד מאוד אפקטיבי. תוסיף לזה תשדירי אודיו שאתה יכול לשים בהתחלה, באמצע, בסוף, במערכות דינמיות, שאתה יודע למש לנהל את זה. לא בעריכה ממש, זה הפודקסטר בבית. לא, ברמה שמי ש... בתוך פודבי נגיד, בשרת, מה? בשרתים, לא בפודבי, אבל כן, באומני סטודיו, אתה בעצם לוקח את המערכות האלה. אבל, כי זה גם הגיוני, כי היום קמפיין של פרטנר הוא רלוונטי רק לשבוע, ושבוע הבא יש לך קמפיין אחר, גם, אבל בכלל קמפיינים של אודיו, שאתה אומר, היום יש לי מבצע, ושבוע הבא אין לי מבצע. פסח, עוד שבוע, רוצים קור מצות. הכל, כן. אז האפקטיביות רק הולכת וגדלה. רואים שגם פודקאסטים ברחבי העולם כבר מתחילים לעלות מחירים בצורה מאוד אגרסיבית. וואלה, זה מעניין. יש כבר מרקט פלייס סביב זה, יש ממש חברות שממש מחברות בין פודקאסטים. מעניין. זה מה שאנחנו מנסים לעשות פה בארץ. כי כשאני מקבל בריף, אז אני אומר, רגע, מי קהל המטרה? אוקיי, מחפשים הייטקיסטים? מגניב. בוא נגיע אליהם ב... בוא נלך 30 דקות פחות, הייטק בפקקים, יש לי מאוד מפולח לי, מאוד כאילו, סתם זרקתי, כן? לא, אחלה, דווקא איתם אנחנו עובדים כולם, תמיד. טוב, כולם משפוך. מי שאנחנו לא עובדים, אני אגיד לך עצור, אוקיי? אבל זה מדהים, כי אם עכשיו סתם אני אומר, עכשיו אני זורק עלינו, כן? חלילית רוצה לשווק משהו, או עכשיו רולנד, או איזשהו מותג אודיו. מהמם. ברור שה-go-to הכי הגיוני יהיה לפודקאסט שכל קהילת המוזיקאים... מה חבר'ה? דבר, תמשיך. אני בונה פה חזון, יא, מה אתה? רגע, חבר'ה, תמשיך. אני צוחק. לא, אני איתך. אני מבין לחלוטין. זה לא רק המוצרים שהם ב... אתה יודע... קונסיומר? כן, כי יכול... רגע, וזה לא רלוונטי לאיזה פרויקט נדלן מגניב לסטאפ. לא, דרור, עזוב, כשאני אומר ברנד, עזוב, זה יכול להיות כל דבר, זה לא משנה. בדיוק. אז בואו, פודקאסט על כסף והשקעות ופיננסים, אז אני אחבר, עזוב. תקרא איזה פרסומת. רגע, אבל יש לי פה בעיה אחרת, זה לא בעיה שאתה אחראי אליה, אתה לא שר הפודקאסטים כרגע במשל בנט. לא, קטונתי. אבל אנחנו כולנו חיים בסוף, אתה ואנחנו באותו צד, גם אתה מייצג יוצרי תוכן, תכף נדבר עוד יותר קצת, שזה מאוד מעניין אותי על פודקאסטרים שדרור עובד איתם, מפיק תכנים. ואלון עושה לי מבט של נץ כזה. לא, יש לי משהו חשוב, אני תכף שפח. אז תרשום. תן לו להגיד. אתה יודע מה? אני אכבד אותך איתך להגיד ואני אזכור? אני אשמח. אלון, תוציא. אז תן לי רק נשיקה על היד קטנה. הרסות. אני אזכור, דבר. צריך לזכור, קודם כל אנחנו כולנו מתעסקים בברנדינג, מרקטינג, הכל טוב ויפה. רוב המאזינים, אנחנו מדברים פה על משהו שהם צריכים, הם מעבירים כדי לשמוע את התוכן שלהם. הם לא רוצים את זה. הקהל, חלק מהאנשים שמקשיבים לנו בסוף, אנחנו מדברים יפה ואנחנו חולים על זה, אנחנו כולנו באותו עניין. בסוף אנשים, יש להם פרסומת, הם מעבירים אולי, הם לא רוצים, זה מפריע להם בתוכן. מתעסקים פה במוצר שבסוף צריך להיות מאוד מאוד זהיר כדי לא להימאס על הצד השני, כדי להשחיל במרכאות. אל תעשה את הפרצוף, דרור, אל תעשה את הפרצוף. לא, אני בזה, אני ההפך, אני רוצה שנייה לקחת, לעשות זום אאוט. אני אומר, כמה צריך להיות זהיר גם בעולם הזה, בקטע של כל... אנשים רוצים להעביר את הפרסום, אתה מתעסק פה במוצר, שאנשים אולי... רגע, חשוב שתדע. קודם כל זה כמו התיאוריות האלה של אנשים שעושים את האד בלוקינג בדפדפנים בבית.
זה, לפחות במחקרים שאני ראיתי, זה לא עובר את ה-2-3% מכל משתמשי האינטרנט. אז נכון, יש לך יכולת להוריד אפליקציות, כמו שיש לך באמת יכולת לעשות סקיפינג בפודקאסט, אבל זה לא המהות. המהות היא שאותו מאזין שאוהב לשמוע את חגי ואת אלון, הוא אומר, בונה, חשוב לי, ובונה, איזה מגניב שמפרגנים לארק הזה. ואיזה מגניב זה, זה גם מתחבר למותג עצמו, הם גם שוטים, זה גם יש פה שילוב של פרודקט פלייסמנט. איך אני אוהב שסוף סוף יש פה איש סייל, הוא בא ואומר, סוף סוף. יש פה ארק האליט, או אליט הארק. אליט הארק. עד שהם לא ישלמו, אל תגיד את השם שלהם. ארק, שופר של ראש השנה. ואני כמאזין, אלון, אני כמאזין, חשוב לי שתצליח. חד משמעית, תתמוך, אני מסכים מה שאתה אומר. חשוב לי שכן, תעשה גם לביתך. היה לי דיון עם יוסי, אתה יודע, אתה יודע שהיינו אז, ניסינו להרים רשת פודקאסטים, אחד המיזמים שהיו לי, גם זנחתי והתקדמתי, אבל חייתי את זה תקופה, והיו לי המון דיונים עם יוסי, עם יוסי הגדול, יוסי פורקוש, האיש הנוראי והאגדה ביחד, אני אומר, הוא גם ככה לא ישמע אותנו בחיים. ישמע, הנה, אתה שומע, הנה. אבל היו לנו דיונים, ויוסי אמר לי תמיד, שמע, בן אדם שהוא שומע את ה... את ה... הוא אמר מה שאלון אמר, הוא אמר, הוא תמיד יעשה סקיפ, והוא תמיד, זה לא מעניין אותו, ואני אמרתי כמוך, אני אמרתי, תקשיב, אני נמצא בשתי הצדדים, גם של יוצר... אני לא אומר את זה, אבל, אתה לא תפיל את זה עליי. לא, קודם כל, זה חוסר ביטחון. בדוק, חבר'ה. מנובל זה. מנובל, תתמודד עם הפחדים שלך. דבר. אני מה, קודם כל, זה דעה נכונה, וזו דעה נכונה, דרך אגב, זה הגיוני. תניה. יש לחץ? לא, רוצה שיהיה בפלור הנה מזמן לפרסומת עכשיו. דרור. אני אשתלט על הדיון. דרור, קודם כל משתלט. אולפני טריות, בן שמן שש. אנחנו בעייתים. לא משנה, לא זוכר מה רציתי להגיד, אבל אני זוכר את הנקודה שרשמתי לפני שאלון, את רוצה להזכיר לי? לא, אני אומר, תשמעו, הדיון של... קודם כל, גם המחקרים, וגם כשאנחנו מעלים קמפיינים, רואים שהם אפקטיביים. הסיבה שהם אפקטיביים, כי הם מוגשים ברגע הנכון, בזמן הנכון, לקהל הנכון. ואין סיבה שזה לא יעבוד. עכשיו, זה נכון, אנחנו לא פה בעניין של למכור פה רק היום, רק זה, זה לא... זה לא בסך, זה לא רמי לוי, חבר'ה, זה לא הפורמט. לא נכנס, קטנתי. גם מפרסם, דרור, מפרסם שלא מבין איך פודקאסט עובד ב-DNA, שאין לו מישהו כמוך בבאפר, הוא בבעיה. כי הוא יכול לבוא עם השכונה. זה תגיד להם. חבר'ה, זום אאוט, בכוונה לקחת את הצד השני רגע. כן. הפרסומת מועילה לו לחוויית משתמש, או מזיקה לו לחוויית משתמש? למי? אני בכוונה זורק החוצה. למי? ליוזר? חבר'ה, אני בכוונה עושה זום אאוט, אני לא מייצג אף אחד. מה זה למי? אני קודם כל, אני מדבר. איך אתה שואל אותי שאלה בזמן שאני מדבר? אני לא מצליח לשמוע את השאלה. למי? המאזינים. המאזינים. האם, אני באמת שואל שאלה מאוד איזה, האם פרסומות מועילות להם לחוויית המשתמש להם, או מזיק, או פחות מועילות להם? תוריתה, לא סיימת השאלה. האם מזיקות לחוויית המשתמש? מה אתה צריך בכלל פרסום? שנייה, אני שואל, סתם, פרסום מאוד, למה? זומה, תשמע, חבר'ה, מדברים על השולחן פה, אנחנו לא פה. אני חושב שפרסום. מה קרה? מדברים על השולחן. אני לא אומר, אתה יודע, אני באתי מעולם של סתם, בדמרקר, בדמרקר, מגזין דמרקר, אוקיי. ותמיד אמרנו שאתה יודע, גם מי שמפרסם, תגיד לי מפרסם, צריך אני אגיד לך מי אתה. חד משמעית. ולכן אתה רואה במגזינים את כל הרכבים, ואתה רואה שם מיני, אתה לא רואה שם רכבים אחרים, ואתה רואה שם את השעוני, לא יודע מה, ואתה רואה תחשיבים, כי הפרסום הוא חלק מהחיים שלנו, לשמחתי, וגם אני חושב שלשמחת כולנו, ואני אגיד יותר מזה, בסוף פודקאסט זה תעשייה שבאה על הרבה מאוד גופים, שהם דווקא לא באו מקבוצות תעשיות, תוכן ענקיות. אינדיפנדנט, גרילה מרקטינג, אחי. הפרסום בא לעזור להם, אלון, לייצר פרנסה. לא, אני יודע, אל תבוא לי את זה, אני יודע, אחי. ניסה להיות הדבל אדבוקט. ברור, אבל אלון, אלון, אתה טועה, אלון, אלון ברק, 2-1-3, אנחנו בעידן מיטו, אתה חייב להציר את זה, אחי. הכל טוב. במחס, חבר'ה, מי שצריך לשאול את השאלה הקשה, דרור, תקשיב, האמת היא, אתה יודע מה בא לי לעשות עכשיו? התחלנו טרס על פודקאסטים, על פרסום, על דיגיטל. בוא נדבר קצת דרור גנות על החיים שלו. חשבתי אתה רוצה להגיד על ההוגיה. חיבר את ההוגיה. דרור, תקשיב. אין לי חיים, על מה אתה דבר? לא חיים כחיים, לא רוצה לדעת מה אתה עושה אחרי סקווש. אבל אם אתה רוצה את פאנץ' אחרון, כי אני לוקח אותך למקום הזה, אני מזהיר אותך מראש. לא, אז קודם כל חשוב לי כן לדבר על עוד יותר. בסדר? את האמת, זה הבטחתי שנדבר, אז נדבר. אוקיי. ובהקשר הזה רגע, אתה תזכור עכשיו, כי אני הייתי צריך לזכור מה שאלון אמר לי לזכור קודם. כן, שם, יש פה, יש לך... אחי, ידעת להם אתה מגיע, בוא, אנחנו... לא, לא, אחלה, מדהים, כולנו פה עם הכבוד. זה כמו כביש גאה, בזמן שכולם נוסעים מאוד מהר. אני מקווה שהמאזינים איתנו עדיין. מה זה איתנו? הם עם פופקורן, הזמינו עכשיו פיסה, ובוא. אתה יודע מה הם נוסעים? עוד יותר מהר. עוד יותר. הרמתי לך. איפה הגונג? אז רק שתדעו, רק תדעו שאנחנו נכנסו לקורונה בגל הראשון.
אני זוכר שזה... מרץ 2020. אני זוכר שהייתי אצלך בפגישה וראיתי את הלוח עם התכנון לרשת, שעוד לא יודעים איך יקראו לה. בדיוק. עכשיו, עכשיו אתה לא נדבר. אז תקשיב. ואני וכפיר מדברים ואומרים, אוקיי, תשמע, פודקאסט זה גם הזדמנות. עכשיו, אנחנו לא חברת תוכן באותה תקופה. ואז אנחנו מנטרים מה קורה בעולם, ואנחנו אומרים, רגע, רוב הפודקאסטים בישראל הם סביב עולם האינפוטיימנט. ואין... מה זה אומר? מה זה אומר? היסטוריה, זה... היסטוריה והיסטוריה והיסטוריה, ואקטואליה, וספורט, והייטק ודרכים, ובוא נדבר על מומחים, ובוא נשאל שאלות, וקצת הגשמה עצמית וכאלה, אבל איפה האנטרטיימנט? עזוב את האינפו. שבחול מתפוצץ באותה תקופה. ובדיוק, אתה מסתכל על העולם, אתה אומר, בוא נעקים קרדשיאן. בילי אייליש. שקיל, כולם. היום דואליפה כבר. דואליפה, חדש. כולם, כולם. כולם כבר אז. יפה, ואז אתה אומר, אגב, אומנים שלא עושים לעצם פודקאסט, באמת, זה עזר. רגע, אולי שישמעו את זה מדרור פעם. עזוב, הוא קורא את הפוסטים שלי, עזוב, מה הוא עושה? לא, אבל דרור, אנחנו מדברים על זה. אני מעלעל, מעלעל. אנחנו מדברים כולנו, וזה נכון, כי למה מה שאתה אומר דרור זה חשוב, כי בעולם זה קורה. אתה תוציא אותו מהזון, אתה רוצה אותו מהזון. ואז אנחנו מבינים שהפודקאסט זה גם הזדמנות. ובעצם הקמנו יחד עם ארומה מיוזיק, אתם מכירים, בני מנשה, והקמנו עם ארומה מיוזיק רשת שקראנו לה עוד יותר. עם א', בסדר, עוד יותר. שכל המהות שלה זה דווקא פנייה לטלנטים, וכל מיני משפיענים, וכל מיני אנשים שיש להם גם קהלים. יש להם כבר קהלים, יש להם בדיוק, יש פה משהו, יש פה איזשהו בייס, ואנחנו סוגרים איתם, זה מאוד ייחודי, אנחנו ממש בשותפות איתם. זאת אומרת, שאנחנו שותפים של הטלנטים עצמם, ומייצרים עבורם את הפודקאסט הרלוונטי עבורם, ובאמת סגרנו עם כל מיני... תן דוגמאות, נעים דרופים. אחי, כל האורחים שהולכים לבוא בקרוב. רגע, תן לי שמוע, אבל לפני. לי, דנית גרינברג, רז ספני ומתן פרץ, מתלבשות על זה, שהן מדהימות, שהן עושות אחלה פודקאסט בכלל, ממקום של... יצא לי לשמוע את זה פעם. גם השף... בזמנו היה לנו גם... אגב, לא כל פודקאסט... רגע, מושיק... רגע, אני אסביר. לא כל פודקאסט תופס. בסדר. לא כל פודקאסט תופס. רק תגידו מי כן, לא מי לא. אז הנה, זה עינב גלילי, אתם מכירים שם? ברור, הוא אצלנו. אוקיי, יפה. יובל דיין אתכם עדיין? לא, יובל דיין ההוא, לא ההיא. לא, ההוא? יובל דיין הוא כבר לא איתנו לדעתי. אנחנו בעצם מייצרים לטלנט, לאותו... רויטל זה. נכון, זה חזק מאוד. ויטלזון, יש האחיות ויטלזון. אחלה פודקאסט. מעולה. תעבוד לבוא לפה. ועוד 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 ועוד. והרעיון הוא שאנחנו באים בשותפות עם הטלנט עצמו. הוא לא תשמע, אתה תעשה את מה שאתה טוב בו. אתה תתעסק בטלנט, אתה תתעסק בקידומים, בשיווק, בתחבר את הרדיו. זה הרדיו החדש, והוא שלך. הוא לא רק שלי. אתה לא מקבל פה שקל לשעה. אנחנו שותפים. מנגד, אנחנו אחראים לאפיון ולציוויון של הקונספט, להפצה הדיגיטלית, לקמפיינים, לשיתופי פעולה, ובעיקר לייצר מזה מנגנון של מסחר. זה בסדר, צריכים להרוויח. אתה יודע מה? אפילו לא צריך להגיד את המילה, זה בסדר. צודק. לא, באמת. כי בסוף, אם לא המנגנון הזה, אין כלום. פשוט אין כלום. לא, אבל לוקחים פה, אבל לוקחים אנשים עם ויז'ן, זאת אומרת, מוכרים להם במרכאות, לא מוכרים ברכת הרע, אלא בעצם המנגנון, העניין הוא פה שותפות למשהו מאוד מאוד גדול שהולך לקרות, והרבניו סטרים הוא בעצם פרסומות, כאילו, ברמת הטלנטים שבאים, הרי טלנטים שבאים בטיקטוק ועושים סרטונים לחברה, זה, אז יש איקס כסף, מה זה. פה בעצם המודל הוא יותר לונג רן. פה המודל הוא יותר גם... long run, כמו שאתה אומר, הוא מקום שבו אני יכול לבוא לאותו מוצר ולהתאים לו את הפרק או את הפודקאסט המתאים עבורו, לבריף שלו, בסדר? כי אם ויטלזון משדרת יותר פודקאסט לאימהות, צעירות, מגניבות וכאלה, זה לא יתאים ללימודי הנדסה וגם לא לערק לימונים קרחנה בברכה. הוא לך תדע, למרות שאולי כן. בדיוק ערב. יש מצב שזה חזק מאוד. מה שאני מנסה לומר זה שכשאנחנו מקבלים בריף, אנחנו יודעים להתאים את הפודקאסט הנכון ולייצר לאותו מותג או לאותו פעילות, לאותו מפרסם, את נקרא לזה את האזור או סביבת הפודקאסט. חד משמעי. אני רק חייב להוסיף משהו אחרון. יאללה. שדיברנו על אומנים שאם הם לא עושים פודקאסטים, לא לכל אחד מתאים פודקאסט, בסדר? יותר מזה, אנחנו עושים את זה גם פודקאסטים שיווקיים. מקדונלדס לא עשתה פודקאסט על קציצה, בסדר? ונייקי לא עשתה פודקאסט על נעליים או על זה. כן. זאת אומרת, יש פה עניין של פיצוח, ולא לכל טלנט גם... בינינו, יש גם טלנטים, או יש יכולים להיות אומנים מדהימים, שהם זמרים, אומנים אדירים, אבל מה לעשות? אי אפשר לדבר איתם. לא עובד. מסכים? שעמם.
מרדים, גורם לתאונות דרכים. מה תעשה? אז לא לכל אחד זה מתאים. ואני חושב שעוד יותר פה היא מגיעה ממקום כזה שאנחנו נכנסים לזה עד הסוף. יוצרים את הרשת עצמה, היא תופסת תאוצה, אנחנו נמצאים בכל פלטפורמה, ביוטיוב, בפייסבוק, בטיק טוק עכשיו, בכל פלטפורמה מעבר לפלטפורמת אודיו. והמטרה היא בייצר לייצר איזושהי השפעה, וכמובן רשת מסחרית. כמו שאתה אומר, לא להתבייש בזה, להגיד אוקיי. בסדר גמור. זה בסדר. היום זה לג'יט לחלוטין. לא, לא רק לג'יט, הפוך. אני בתור פודקאסטר, שגם, אתה יודע, אני עוד התחלתי עוד עם המנגל הרבה לפני מיוזיק ביזנס, שבאמת, כאילו, היו מעטים. אני זוכר שהתחלנו, היו אולי 200-300 פודקאסטים בארץ, אני ויוסי. יכול להיות, היה קפיצה מטורפת. אני אומר לך, אני זוכר את התקופה, היום אנחנו ב-1500-600 שואוז, לא פרקים. נכון. אבל העניין הוא ש... כאילו, זו האג'נדה שרציתי כן לדבר דווקא איתך, לא עם כל אחד אנחנו יכולים לדבר על זה. תשמע, בסוף אנחנו ישראל. אתה יודע, יש לי גם דרך אגב, אני עבדתי תקופה, לא אני יודע, יעצתי לחטיבת הפודקאסטים של אפל העולמית, עבדתי איתם שאתם חברים מאוד טובים שעובדים שם, ויעצתי מהשוק הישראלי, וגם למדתי מהם הרבה על העולם, כי הם ניסו מאוד, עדיין מנסים להניח לפצח איך הם עוקפים בסיבוב ספוטיפיי, או שפשוט פאקינג ישלפו את הכיס ויקנו את ספוטיפיי, לא אחי, טריליון דולר. לא יודע, לא נכנס. שיקנו אותם, די. הוא מפרסם בספוטיפיי, ומה אתה מסבך אותו? אני משתף אותו בהזיות שלי. אדיו זה... אבל מה שכן רוצה להגיד רוב, ולשמוע את האינטוט שלך באמת, שמע, בסוף רוב הפודקאסטים בישראל הם לא חגי, אלון, המנגל, מיוזיק ביזנס מאוד מצליחים, ששוב, גם אנחנו שם וחיינו את זה ועבדנו מאוד קשה בשביל זה. אני מכיר הרבה פודקאסטים שהם פודקאסטרים שהם לא, ואני אומר שוב, זה לא ארצות הברית, זה אפילו לא טקסס, כן? במגניטוד. והרבה שואלים, אוקיי, איך אני עושה מזה כסף? יש מצב שאתה פעם אחת תיתן לנו רפרנס על השולחן, ויכול שאתה לא יכול... איפה הסוויט ספוט שכאילו פודקאסט אתה יכול להגיד במספרים? 5,000. 5,000 מה? 5,000 מאזנות לפרק. אוקיי. באיזה תקופה? בכמה זמן? מה? רגע, דרור גנות. פה, זרוק לנו פה מספרים. רגע, עשת את השאלה, אלון? קודם כל אהבתי את השאלה. סוף סוף לעניין. פאקינג סוף סוף. מספרים, לא מתפזר לי פה. יאללה. מה זה 5,000 מאזנות לפרק? בשבוע? מה אתה פה זורק לנו? רגע, אני אסביר. קודם כל, פודקאסט לא בא ממקום של לייצר הכנסה פנויה לאנשים חדשים. בא, הנה, בא, אומרים לך, בא להכניס. רגע, אני לא חושב, אני חושב שרוב היוצרים... לא, זה ברור, רוב היוצרים באים מהפשן. אני צוחק, אני צוחק. בדיוק, הם באים מהפשן, אחרת זה לא היה עובד, אז... יפה. אבל יש ביקוש, יש זה, יש... לא, אין בעיה, שאלתי שאלה פשוטה. איפה הסוויט ספוט? עכשיו, תראה, לא מדברים, תראה, מחזיק אותו. גם אתה לא מדבר, אבל. אני והוא לא מדבר. אבל גם אתה סתום. דור, יש לך זמן, אחי, לדבר. גם כשהתחלנו לשווק פודקאסטים, אז היינו בהתחלה מעט מאוד, והיום יש עוד קבוצות. יש לך את הפודיום שעושים עבודה גם מסחרית, יש לך את עושים היסטוריה שדיברנו עליהם שעושים עבודה מול... הם גם אצל תוכן וגם... יש לך את קשת, עם מקו... רגע, יש לך את N12, קשת מקו... אותו דבר של אחד ביום, שיש שם חסות מאוד מאוד גדולה. זה בסדר להוביל... הוא מצחיק אותי נורא. מה? אתה עוד יותר מציאה, תודה. הרסת לו את האיזון עכשיו של הזה. נו, נו. לא שמעו אותך, תגיד לו פעם לעשות את זה. אחי, תן לה לדבר. יש קשת, מקו. מה שאני מנסה לומר זה שקודם כל, אם יש פודקאסטר שכל המהות שלו היא מהות מסחרית, אז הוא כנראה לא יצליח. יותר מזה, כשאתה מדבר ומסתכל גם בעולם, אתה אומר, בונה, הרבה מפרסמים, אנחנו מדברים על פרסום בפודקאסט, ואז אומרים לנו, אוקיי, אבל בחול זה כבר עסקאות של $200 CPM, אני לא אלה את המאזין, עזוב את זה, אבל... כן. $100,000 לפרק של ג'ו רוגן וקונן אובריין, ואז אתה אומר, אוקיי, יש לך מיליון פודקאסטים בארצות הברית, נכון, יש 200 מתוכם שהם עושים ים כסף. נכון. בסדר? כל היתר... בקושי סוגרים את היום. מה, כל היתר מה? הם מגישים פרסומות במערכות פרסום. בסדר, יש מערכות פרסום, הם בהרבה כמו שאמרנו על אומני סטודיו וכאלה. כמו שאנחנו עושים לכל מיני פודקאסטים, התאגיד וויינט וגלובס וכלכליסט, וכל אלה פודקאסטים שכל אחד מהם תקשיבו, יש להם עשרות אלפי האזנות, זה לא בקטנה. לפרק. לא, לא, תורידו את זה לרצפה, אני עכשיו הפודקאסטר שרוצה לעשות כסף ומנסה, לא יודע, לא משנה. אני פודקאסטר שיצרתי תוכן מדהים, אני רוצה מוניטיזציה. בוא נתקדם לכיוון 5,000 האזנות. עכשיו נגיע לשם. אז אני בסוף אגיד לך, זה כמו כל סטארט-אפ, אתה מכיר את ה-FFF, Friends, Family, FNF, לא, כי יש עוד F-Family, and Fools. אוקיי, נכון. נו, אוקיי. אז בסוף, אתה יודע, בסוף אם אתה פודקאסטר, שאתה תופס, ויש לך תאוצה, ואתה מרגיש שיש פה איזשהו בז, וזה קורה, בסוף הכסף יגיע מהפרסום, אבל המפרסמים לא סתומים. מה זה אומר? הם רוצים מדידה.
מספרים? הם רוצים איזה מדידה הם רוצים? הם רוצים לדעת כמה אנשים שמעו את הפודקאסט. דאונלוד. דאטה, דאטה. הם הולכים על דאונלוד. רגע, הם רוצים, לא רק הם, אנחנו כגוף שמשווק. ברור. יש לנו פה הבטחה. דאונלוד למה? אתה מדבר איתי על פר אפיסוד, פר חודש, על מה הכלי מדידה? בסוף הכלי מדידה הוא תלוי מה המוצר שמחרת. אם מחרת עכשיו חסות, נגיד נייטיב, התחלת לדבר על הכוסות המהממות האלה, ודיברת עליהן, בסוף נספרה פה חשיפה לפי כמות האוזניים ששמעו את החסות. יש פודקאסט עם 30,000 דאונלודס בחודש. נו. מה הוא יכול לקבל בחסות? לא יודע. בחסויות, לא יודע, מה אתה, מה זה אולי תלוי? יש 30, יש פודקאסט, לא חשוב שמות, בין 15 ל-30 ל-50 אלף דאונלודס בחודש. בוא נה, קודם כל נתונים מרשימים. רגע. אני לא יודע מי אלה האנשים האלה, אני לא מכיר אותם. דרך אגב, רגע, ובלי יוטיוב. יש פודקאסטים, רגע, לא, בלי קשר אלינו. רוב הפודקאסטים בישראל, אני אומר את זה מידיעה ברורה, לא משקיעים בפאנל שנקרא, או בצ'אנל שנקרא יוטיוב. רובם לא. לא, סתם, אני אומר, אנחנו דוגמה בלי קשר, אנחנו כל פרק שלנו עולה ביוטיוב, נכון? רגע, שנייה, אלוני המפגר, תפסיק עם הראש, מה אתה חבובה? תקשיב רגע, מה אתה חרצוף? נו. המדידה ביוטיוב היא נחשבת גם, זאת אומרת שהם מסתכלים, הם רואים גם את הצפיות ביוטיוב. כשאנחנו בונים, תקשיב, יש לנו את עינב לנדאו, שהיא מנהלת את תחום הפודקאסט. אחלה עינב, מה קורה עינב? אחות, מה זה אחות? אחותנו. בכלל, יש לנו צוות מדהים. איפה? למה הם לא פה? לא, בוא לא נזלוק, חבר'ה, בוא נשאר שני בנקודה, זה חשוב. אתה לא תעשה את זה. תביא מים. עוצר הכל פרגן לצוות. יאללה, תרים להם. אין מה לעשות. תקשיב, בסוף בדוק. החברה זה הצוות. יפה. והבאנו את שרון צון, ולימור יאיש, ונועה בין שעושה את אוליוטון. סיילסמן, אחי. Yeah. פרגן. בכיף גדול. באהבה. ויש את גולה נאמר שמרכזת את כל הפעילות ואת המדיה שלנו, ויש כמובן את כפיר. ויש לנו צוות, ויש את גיא שעושה לנו את הסטודיו ואת כל האולפן. איזה וייב, יש להם שם אחי, אתה נכנס שם אחי, אספרסו. היית, נכון? חגה שנינו היינו אחי. פעם באה שאנחנו באים, אנחנו שברים להם את המקום שם. בדוק, אחי, בדוק. אוקיי, בוא נחזור למספרים. חוזר למספרים. כן. נורא תלוי. למי סגרת, עם מי סגרת את העסקה, מה המותג, מה המטרות, מה ה-KPI, איך אתה מתאים, לא, אבל רגע, שנייה אחי, בוא, אני קצת מבין מרקטינג, בקטנה ככה, בקטנה פה ושם. שמעתי על זה. כן. בסוף, בעולם שלך, אני מאוד מבין שאתה הבאפר והמידלמן, ואתה צריך לתפור את העסקה משתי הצדדים, ולייצר פרומיס בשני הצדדים דרך אגב, שזה סופר חשוב, זו אחריות מאוד גדולה, ואני מבין את הפוזיציה שאתה נמצא בה. פודקאסטר נגיד הוא פחות, הוא כליל כאילו בעסקה פה, בוא פחות דבר עליו, בוא נדבר על המפרסם, שאתה אומר לתפור את העסקה, אתה צריך, אוקיי, בא אליך בריף, סתם בוא נסביר דרך אגב לקהל בבית, אני הכי כאילו down to earth מה שנקרא, בריף זה אומר שהמותג בא, נכון, ותקן אותי אם אני טועה, ואומר, אוקיי חבר'ה אנחנו רוצים לקדם את יינות עוני, יינות אלון ברק, יש לנו יין חדש ועכשיו פסח עוד חודש ואנחנו רוצים עכשיו לקדם את היין, אוקיי, למי זה יכול להתאים? אגב, הוא יקב לא קשר. לא. לא קשר? חזירי לחלוטין. גם בלא קשר הוא לא קשר. לא קשר, אין שום משגה. אבל בוא תסביר את הפרוסס איך הוא עובד. אז באמת הפרוסס הוא מגיע, תראה, קודם כל יש פה, שוב, יש פה שוק אדיר של מפרסמים, של משרדי פרסום. מה זה בריף? רק נחבר להם? אם אני חוזר לבריף, בסוף אותו מפרסם, אותו יקב אלון, יקב אלון רוצה לייצר עכשיו איזשהו בריף, הוא רוצה לעשות פעילות פודקאסטים. פרסומית, כן. הוא פעילות פרסומית באמצעות פודקאסטים, יש פה פלנינג, יש פה כן, כן, ברור. מגיע הבריף, מגיע הבריף שאומר שלום, אנחנו ינות, אנחנו יקב אלון, אנחנו קיימים מ-1998, ואנחנו מגדלים בכל מיני אזורים ברחבי עמק האלה, וזה, והיין שלנו state of the art, ובקיצור, יש פה איזשהו בריף, ואנחנו מחפשים. אנחנו מחפשים קהל בוגר, שהוא שמעריך יין, יש לו את היכולת לקנות יין. יש לו צרכנים, נקרא לזה, עם הכנסה פנויה, בסדר? זה לא זה. ואנחנו מחפשים את הפודקאסטים הרלוונטיים, ואז זה מגיע בעצם לצוות שלנו. ואז הצוות אומר, אוקיי, תשמע, יש פודקאסטים מהממים עם כמות האזנות אדירות, אבל הם לא יתאימו לבריף. בסוף המפרסם רוצה להיות, אתם יודעים, יש משפט שאני משתמש בו מלא, הוא משפט לא שאני רוחני, אין לי שום קשר לזה, אבל או שאומר, כשהנעל מתאימה, הרגל נשכחת. נכון, אתה אומר, אוקיי, אם אני, זה לא אני, זה אושו. אבל ככה, זה ספרי איזה שדהיתי בעוד, זה היה... זה לא אושו, זה דרור גנות, הפכתי את זה. אושו גנות. אושו גנות. הרגת. וואי, איזה עלייה הוא עשה, אחי. וואי, וואי. אבל, בקיצור, כששאלתם על כסף, אם יש לך מוצר טוב, ויש לך פודקאסט איכותי, אתה תייצר מזה הכנסות גם משמעותיות.
תלוי. אם יש לך. מי המותג. אתה מרגיש שזה מתבגר בישראל בשנה שנתיים האחרונות? לא הבנתי, חבר'ה. מה לא הבנתי? חבר'ה, זרק אותנו לאושר, חייבים לסיים תכף, אבל זרק אותנו לאושר. לא הבנתי, מה המספרים? לא הבנתי, מה, אתה אומר 5,000 מאזנות למה, אחי? זה לפרק? לעונה? למה? אני לא הבנתי. אמרתי לפרק. לאיזה תקופה של זמן, אחי? בדרך כלל סביב השבועיים, משהו כזה. לא, דרור, רגע, בוא. מה לא דרור? אני מדבר עם הבן אדם. עכשיו זה גם נורא תלוי, כי יכול מאוד להיות שאותו יקב חוזר רגע אחורה. אותו יקב בא ואומר, אני רוצה פעילות מבצע לקראת פסח. כן. או שאני בכלל מדבר על פעילות awareness. ongoing, כן. של ongoing, ואז הוא אומר, שמע, פחות מעניין אותי כמות האוזניים. אני רוצה להיות בפודקאסט של אלון, כי הקהל הוא שמור. מתחבר לי לקהל. יפה מאוד. כי יש לי פה את החיבור הנכון, אני בא בווייב טוב, אני יושב שם במקום הנכון, גם זה לא מציק מדי לקהל שלי, אני לא רוצה שהקהל שלי, אני לא... אין בעיה. לקוח מחר, אני מחפש יותר awareness, ואז הוא יעריך יותר גם את הקמפיין, הוא ייצר פעילות. הרבה פעמים אתה תיתן, כבר ראיתי קמפיינים שהם כוללים גם הנאה לפעולה. כנסו לאתר, כנסו לאתר למרכז. קוד קופון. חבר'ה, דבר אחד שאנחנו מדברים פה, אני חייב להנגיש את זה שנייה אחת לסיום, לפודקאסטרים שמקשיבים לנו, לאנשים שיוצרים תוכן. אני לא הבנתי, עכשיו יש לי את אבי, יש לו פודקאסט על מחשבים, סתם אני מזיין את השכל, או יש לו 4,700 מאזינים לפרק, במשך, סתם אני זורק, חודש. עכשיו, בונה, אשתו אוכלת לו את הראש. אבי, אתה עושה פודקאסט בשביל הפן שלך, מתי? אבי, אתה אוכל את הראש במיקרופון. אבי, אתה אוכל את הראש. מתי אנחנו מתחילים לראות מזה כסף? הוא אומר, בונה, לא יודע איך אני עושה את זה. יש את אדיו, הם פרסמים בספוטיפיי בישראל. בוא נפנה לאדיו. הוא בא אליך, בן אדם. מה אתה אומר לו, אחי? אני אומר לו, תשמע, קודם כל, בוא נראה את המערכות שעומדות מאחורי הפודקאסט שלך, כי לא כל מערכת היא מערכת מספיק מהימנה, והיום יש לנו מספיק ניסיון. שתי מערכות, אתה מדבר על שרתים? מה אתה מבקש? איזה נתונים? פודבין, זה נקרא CMS, כאילו מערכות שבהם אתה מאחסן את הפודקאסט. השרתים מארחים. פודבין, אנקור, זה... אנחנו בפודבין, זה לג'יט? לג'יט. תודה. נו. גם אנקור, בכל זאת. מה אתם רואים? דאונלודס? למשך פודקאסט? רגע. בא, נותן לך את התנ"ך של הפודקאסטים עכשיו במיוזיק ביזנס. קודם כל, אנחנו לא נעשה שיתוף פעולה. קודם כל, עוד פעם, אנחנו באים כחברת הבית מחירה שלך, בסוף אתה הפאבלישר, אתה אומר, דרור, תשמע, אתה והצוות שלך חמודים, שמעתי שאתם מבינים בפרסום, בואו תמכרו אותנו. דאטה, אחי. אז אנחנו נבקש ממך את הדאטה של הפודקאסט, ואנחנו נראה, ננסה לראות אם יש באמת מה זמן ההזנה הממוצע. נכון. כי יכול מאוד להיות שאנשים באים, לוחצים פליי, ואחרי דקה שומעים, עוד פעם זה... רטנשן, מה שנקרא, רטנשן. וזה קריטי, בעולם של פרסום. הם בודקים רטנשן. בדיוק. שלוש, אנחנו נרצה לדעת מראש. נרצה לדעת מראש מי הקהל שאתה מכוון אליו. כי יכול מאוד להיות, ואגב, להשתמש בעוד פלטפורמות אחרות, נגיד בעוד יותר, אנחנו הרבה פעמים הולכים לנתונים שאנחנו רואים על האינפלואנסר, בכלל בפלטפורמות אחרות. אנחנו מסתכלים מה קורה באינסטגרם על דנית גרינברג, ולפי זה מנסים להבין מי הקהל שיכול להתאים לה בעולם הפודקאסט שלה. אבל איך אתם יודעים כמה צפיות שלה לסטוריז? הסטוריז הכי חזק היום, אתם לא יכולים לדעת את זה. אנחנו לא יודעים. נו, אז מה, אתה מסתכל, בוסים היום ורילז היום זה... אבל זה added value. שום added value בסטוריה, כולם חיים בסטוריז, מה אתה מזן את הסכן? אני לא מזמן למדתי מה זה האמת. added value, זה בא לי מהשנת 96 עם הקומדור שלך, added value. סטורי זה השיט, אחי. קודם כל, רק על מה, רגע, בואו, אני רק מעדכן אותך, עכשיו הוא הדליק אותי, על מה שהוא אמר עכשיו אני מזיין אותו, אחר כך אבל, זהו. אני אגיד לך, בתור אחד, לי היה תואם IBM, לא היה לי קומדור, אבל היה תואם IBM. לא, אבל, נו, כן. אני אומר לך, לא כל פודקאסט רלוונטי לכל מפרסם. זה בסדר. יש מפרסמים שבכלל לא רוצים לשמוע בהרבה מאוד פודקאסטים. יש גם פודקאסטים שמופקים בצורה נוראית. גם אם יש להם הרבה האזנות. בטכנית, אתה מדבר? בסאונד? אופה. סאונד וויז, הפקה. איך אני גאה להיות בצד העליון של זה? לא, אני גאה. מאז ומתמיד, אגב. בטח. לא כל אחד. אתה יודע, שואלים אותנו נגיד על... יש איזו חשיבות, זה מה שאתה אומר. מאוד גדולה. כי בסוף המדיום הוא המסר. אתה בא, אתה אומר, אני בא, סוגר עסקה עם טויוטה. נראה לך שתיכנס עכשיו לאיזה פודקאסט שהקליט איזה משהו בוואטסאפ. או בזום. יש הרבה פודקאסטים שקוראים דרך אגב, הם קוראים לזה פודקאסט ועושים את זה בזום. אני רוצה לצאת בהצהרה פה במיוזיק ביזנס, חבר'ה, יש הרבה שיח על זה ברשת. מי שעושה פודקאסטים שם תחת, שלא יצפה לזה להכנסה מהדבר הזה, בסדר? הכל טוב, יכול להיות שהתוכן מצוין וזה גם לא קשור לקהל של מרצים, המפרסמים, חשוב להם הסאונד. זה מה שאני אומר. ואני אוסיף על מה ש... זה נכון, דרור גנות מאדיו? זה נכון, אני פחות אגרסיבי. רגע, שנייה, דרור, שנייה, אני הולך להיות יותר אגרסיבי ממה שאלון אמר כרגע. ואני אומר, פודקסטרים שמקליטים בזום, מבחינתי, זה לא פודקאסט, זה בושה וחרפה, זה לא פודקאסט, זה לא נקרא פודקאסט. אתם מזלזלים במאזינים שלכם,
כי אנחנו לא בארצות הברית שאתה עכשיו בטקסס ואתה צריך לראיין מישהו ב-LA, אל תזיינו את השכל, זה לא איכותי, זה פוגע בחוויה, ואל תצפו, לא רק לזה, אל תצפו לשום דבר, אתה אמרת אל תצפו למונטיזציה, רגע, דרור, שנייה, אני יודע, נשמה שאתה, לא לירוק אתה נשמה באמת, אבל אני אומר, אני, לא, מעצבן אותי, אתה יודע למה? אוקיי. כי אני, מ-day one, גם במאנגל וגם מיוזיק ביזנס, אנחנו משקיעים ומקפידים על הטכני לא פחות מהקונטקסט. אתה יודע למה? כי אנחנו מבינים שזה אקספיריאנס, ומישהו מבזבז זמן. אבל זו הסיבה גם שהפודקאסט מאוד מצליח. זו הסיבה שגם יש לו יותר האזנות. זו הסיבה שרמת המעורבות בפודקאסט היא מאוד גבוהה. לגמרי. זו הסיבה שאנשים רוצים לשמוע אותך וגם אותך. יש, אבל הם לא רוצים לשמוע אותם. למה? רוצים לך? סתם כפרה לך. אין לשמה של אבא. אבל תקשיבו, להיבט של האיכות יש משמעות גם בעולם של תגיד לי באמת, אם אתה רוצה מותגים איכותיים, תייצר מוצר איכותי. תן לנו את זה, זה מה שאנחנו אומרים תמיד. צודק, נכון? אבל סליחה, אפל עם כל הברנד שלה, המדהים מסביב, עם המחשב מק שלה לא היה מדהים, והאייפון לא היה מדהים, אף אחד לא מדבר איתם. בסדר. אנדיאט, ראיתי גם פודקאסטים שהופקו בלואו בג'ט. נכון. רגע, בלואו בג'ט, והיו בסדר גמור, וסחבו, ועשו את העבודה. היה לנו גם קורונה, היה פה תקופה שלא כל אחד יכל לייצר אולפן. יפ. אבל אני רוצה רק לומר, שחלק מהמדדים שלנו עם פודקאסטים, זה בוא נראה קודם כל אם יש להם מאזנות, בוא נראה אם הם רלוונטיים, רגע, ובוא נראה אם הם רלוונטיים למפרסמים. כי יכול מאוד להיות שאתה תייצר פודקאסט מדהים, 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 באמת, state of the art על מנורות באולפנים בצילומי וידאו. ויש לו גם את האלף האזנות, שמה, הם כולם שם בטירוף על המנורות האלה, ויש דיון שלם על האם כמה מגה פיק, לא יודע איך זה עובד בכלל. כן, מגה פאט, לא פיקסל. בקיצור, אתה תבוא ותגיד, בוא, יש פה נתונים, לא בטוח שהצוות שלנו, ואנחנו נבחן את זה, ונחזור אליכם, ונגיד לך, תשמע, יש מצב שיש פה פעילות מסחרית שאפשר לייצר, יש כאלה שלא, יש כאלה שגם אין צורך, כי גם השוק הוא בתחילת הדרך, זה לא שם פרסמים. נכון, זה בוסרי. בדיוק, שיהיה פה ברור, זה לא שם פרסמים. ברסרי. לא ברסרי. בוסרי. בוסרי, אבל זה עוד לא הגענו לבית של הבוסר. אתם יודעים מה זה? השאלה, זה מתנקז הכל לשאלה הקטנה, לסיום. לא לסיום, אני רציתי שאלה פתוחה, שים להם, שאלה פתוחה. אני רציתי לדבר על דברים אחרים, אתה לא מבין מה, אתה דפוק או מה? לא, אני שואל לא רוצה לדבר על סטרימינג. לא, אני זורק את זה לאוויר, ומשם אנחנו גם מסיימים. לא. בטח. לא? בטח, בוודאות. אני לא הגעתי משהו. רגע, כל זה היה חימום. השאלה היא כזאת. אני רוצה עוד שעתיים עם דור. הכל הולך מתנקז לשם. בסופו של דבר, למה אנחנו עושים את זה בשביל הצופים שלנו פה? ובשביל המאזינים שלנו. כאילו, אנחנו בחוף השנב כבר? השאלה היא האם המאזינים שלנו יקבלו פרסומות בפרקים הבאים, אחי, במיוזיק ביזנס. דרור, תן לי בבקשה, ענות לו בבקשה. גיל, אל תערוך את הקטע שאני מרסק על שתי בקבוקים על הראש. זה אהבה, חברים. ואת המים, אחי. אלון, שאלה, שחרר, אחי. יאללה, צוחק, בצחוק. תתחיל נקנק, אחי, תתחיל נקנק את העניין. איזה איש רעת. אני לא רוצה נקנק, אני רוצה לדבר עם דרור. זה שדבר טוב בעקיפין. תגידו שאני אצא. הוא לא מבין. לא, אני לא רוצה, לא נעים לי. לא, דרור, חגל לא מבין רמזים, הוא רק צריך להגיד לו את זה עם הרמקול. צריך להתחיל לסיים, אחי. הנה, צריך להתחיל לסיים, רק ככה מבין. אתה יודע מה כיף לי? שום אי קונטקט, כלום, אחי. מה כיף לי להיות אינדי? לא מבין כלום. שאפילו את הפרטנר שלך אתה יכול לראות, לא לראות בעיניים וזה ימשיך. האמת, הכימיה ביניכם היא מדהימה. תודה, נשמה. וגם זה נשמע טוב, והכל הוא זה שזה, הכל הוא מאוד ייחודי לכל אחד מכם. זה מאוד מאוד משפיע, ויש פה באמת... הליפות, שמה, את האמת רציתי באמת לדבר איתך הרבה דברים אישיים, אפרופו, אנחנו כולנו חיים בתעשיית הפודקאסטים, וכן, עניין אותי, אתה יודע מה, באמת, יותר להיכנס עם דרור גנות לקרביים שלו, גם האישיים. אוי, נו, עזוב, זה חלק הכי... אתה אומר גבעתיים שעמם בערב, לא, להפך, אני אומר, תשמע, דנה היא מדהימה. מי זה דנה? דנה זו אשתי. איך הוא אמר? הוא זרק לנו כאילו אנחנו מכירים. נרים לדנה. לא נרים לדנה. דנה הייתה משק איתש בגדוד, שאני עבדתי... הופה, עבדתי. בדיוק, ששירתי חרב? לא. אבל הייתי החוגד, הייתי חוגד בגדוד. חובש גדודי למי שלא יודע. חובש גדודי, והכרתי את דנה שם, ומאז אנחנו יחד. איזה יופי. ויש לנו שלושה ילדים מדהימים. ואני בכלל בעולם של... אתם יודעים, תשמעו, החיים קצרים. אחי, אבל בוא, אני לסיום באמת, אבל מעניין... בסוף החיים קצרים. אני אגיד לך את האמת, קודם כל אתה מתוק ואתה אח ואנחנו חולים עליך. אני יוצא לך איזה עם השוב. משוב, אחי, אנחנו נהיה שיקורים מדי ללחוץ על המשוב. הכל חמש. השאלה אם זה עשר, זה הטופ שם, אתה יודע. כל חמש מבחינתי, אחי. תן לו חמש, תן לו חמש. אבל מעניין אותי באמת ככה לקראת סיום, אתה יודע מה, אני אתן לך את שתי השאלות שאנחנו נותנים לכל האומנים, כולל עברי לידר וכל הביג שוט שיושבים פה על השולחן, כל האומנים בכלל. קטונתי. לא, אין קטונתי, לא נחסוך גם ממך את השאלה. אני חושב שזה יהיה קסום אפילו.
אז השאלה הראשונה שלנו, לקראת סיום באמת, איזה מוזיקה ישראלית אתה, דרור גנות, שמעת בזמן האחרון, שמעת? וואו, מה זה הדבר הזה? אוי, שמע, קשוח לי. קשוח לי מאוד העולם הזה, אני אסביר למה. לא, אחי, מה? בוא אני אקצר לך. קצר. תגיד מה שמעת בזמן האחרון שאהבת. זה אפילו יותר פשוט. אז זה בדיוק העניין, שאני... אתה לא שומע מוזיקה? לא, אני שומע מלא מוזיקה. מה? אני שומע, אבל אני נהנה יותר, ולא יעזור כלום. תן לי את ברי. ומבחינתי זה... ברי סחרוף. אה, את ברי. ומבחינתי זה החיים. תן לי את אנדורסקי. שהוא אדיר. תן לי את עולמות תוכן שהם גם משלבים פופ ואלקטרוני, ולא רק איזה... תן לנו, כמו, תן לנו דרופים. כמו, לא יודע מה, סייקי, עכשיו הייתי בין הקורונות, mm-hmm. הייתי בהופעה של אביב גפן, והיה מדהים, באמת, כאילו, אדיר. ואגב, אמדורסקי עם העולם האלקטרוני שלו. וגם אני מאלה ששומעים לא מעט, מאזינים לא מעט, למען האמת, לפי הראפ שלי של ספוטיפיי, האזנתי משהו כמו 48 מיליון או 48 אלף דקות. מיליון אתה צריך להיות פסיכופת, אתה לא עובד. אין לך עסק. בסדר, אז 48 אלף, זה גם לא מעט. יפה מאוד. דקות, זה כבר הארק, אתה יודע, מיליון, זה כבר... מטריק סיסטם. טריליארד. אבל בסוף הורדנו את הדבר הזה. ברור. ואתה קולט שאני, בסוף, אתה יודע, אני מסוגל לשמוע מוזיקה ישראלית, לא מעט. אני שומע המון אלקטרוני, המון. מה הגורטו שלך הכי מפחיד אבל? סתם מעניין אותי. מה דרור גנות הכי אוהב? תשמע, אצלי זה, אני באמת, והיה מאוד... אחי, דבר. ההופעה האחרונה שהייתי בקייב של 21 פיילוטס. אני לא יודעת, וואלה, ברור, מה זה, ילדים. הייתי הכי זקן שם, כן? בסדר, הייתי, אני ועוד שני חבר'ה, היינו היחידים שם בקייב, אוקיי? חזק. לפני הכיבוש, אתם יודעים מה בקייב הזה? כן, זה שודר עוד חודש, ועד שאתה יודע. לפני הכיבוש. Ongoing. וזה היה לפני הקורונה, לא משנה. והיינו שם הכי בוגרים בתוך כל האולם המטורף הזה. ו-21 פיילוטס, לדעתי, זה הרכב אדיר, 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 אדיר. והוא הכי פופ, והוא הכי, תקרא לזה, אלקטרוני, ויותר פופי ודנסי ומגניב. אז אני שומע הכל. מדהים. והשאלה השנייה שלנו לסיום, לכל אומן, ואנחנו נעשה טוויסט קטן היום כמו בחנוכה או בפורים. אנחנו שואלים כל אומן שמגיע לפה, או כל מישהו מהתעשייה, פרודוסר, יחצן, זה לא משנה מה, מה הטיפ הכי גדול שלו למוזיקאים? אבל רגע, קבל. תהפוך אותי ליזמות. לא? לא? מה אתה עכשיו? נו, אז למה? אתה חושב שאתה מכיר אותי? אז למה? אתה מכיר אותי? תניע. בוא נה, אני ילדתי אותך. תניע. מהרחם שלי יצאת. זה עוד לא ירד. השיליה יוצאת עכשיו. אני התעייפתי מדבר, אתם נראה לי רק מתעורכים. אני אגיד את הפינאלה. כן, דבר איתי. מה הטיפ הכי גדול שלך ליוצרי תוכן בפודקאסטים, לפודקאסטרים ישראלים, שכאילו, אם אתם עושים את זה, מה לדעתך הדבר הכי חשוב שהם צריכים להסתכל עליו? אל תאלתרו. נחמד. תן רגע לחשוב על זה, אל תאלתרו, בוא נה, זה ארדקור. רגע, בוא נה, זה טיפ ארדקור, איזה טיפ ארדקור. בסוף, הפודקאסטים המובילים בארץ ובעולם, הם מאוד מאוד מחושבים. השאלות ידועות מראש לרוב. אוקיי. הנרטיב ידוע מראש, הקונספט ידוע מראש, האריזה ידועה מראש. בסוף זה רדיו שואו, וזה לא על הדרך בוא נפתח ונקליט, בסדר? מנגד, אני סותר את עצמי. עכשיו אני אוהב את ההשלמה. יפה. יש לא מעט פודקאסטים שהדמויות עצמן, שהאפיון שלהם, האישיות היא העניין. ובעצם אנשים לא באמת מאזינים לג'ו רוגן בגלל שהוא מראיין עכשיו את רוברט לא משנה מה, אלא מאזינים בעצם לפשן שנוצר שם בתוך הסיבה. הם רוצים לשמוע ג'ו רוגן מראיין את... אבל אז זה נורא, בסוף יש פודקאסטים כאלה ויש כאלה, אני בכלל חושב שזה מדיום שהוא בתחילת הדרך, אז זה עוד לא, הוא עוד לא שם. מיתוג אישי, חבר'ה, מיתוג אישי. בואו נעשה מיתוג אישי, בואו נסגור, נקפל את זה. ביג אפ לך, דרור גנות. בואנה, דרור גנות. בואנה, איזה כיף היה, אחי. אתם באמת הולכים לשדר את זה? זה הכל פשוטה. אין קאטים ואין עריכות. לא רק שזה, כמו שאמר, one take, אחי, all the way. אנחנו באמת רוצים להודות לדרור, ותנו בראש בעוד יותר בהצלחה, אחים שלנו. אני חייב לעשות את הסלוגן. אדיו. זה בערך שלהם. אתה יודע שעשינו את זה, רק שאתה יודע, לא דיברנו על זה. העולם של סוניק איי-די חוזר ביג טיים. זאת אומרת, את אותה קול שהיה פעם לנוקיה עם הצליל שלהם, ואת אותו קול של אינטל. דרך אגב, יש מושג שנקרא סוניק ברנדינג, זה עולם שלם. אז זה חוזר נורא. תבוא למנגל, דבר. בוא'נה, זה דברו במנגל כבר. יאללה. אז אנחנו באמת רוצים לדעת כל מה זה המאזינים שלנו, מזכירים לכם שאנחנו, קודם כל מי שנתן בספוטיפיי ודרור יאשר, דירוג של 5 כוכבים למנגל. עכשיו 5 כוכבים, עכשיו. קודם כל גם למנגל, שחלתי. עכשיו.
בונה, מה עוד? מה עוד? מה עוד? דברו איתנו, אינסטגרם, אלון ברק מיוזיק. אולפני טריו, אחי. בלגן, טירוף. בלגן, עושים פה בלגן מוזיקה. אנחנו היינו צוות מיוזיק ביזנס. באים לפה מקליטים, אתה יודע מה עושים פה. מה? חגי גודלסקי. שלום, מה? סלמת, ביי. מה זה? שלום, ביי, להתראות. ביי.